אין בעיה כלום. כי האיסורים והצער והעוגמת נפש שעוברים יום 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 יום, והכאבים, אנחנו סובלים כאבים, אנחנו סובלים איסורים, סובלים צער גדול, זה אין מציאות כזו. ולכן כל מי שקשור לשוב הישראל, זה ברוך השם, בראש השנה ישבנו וחשבנו כמה אלפים מתפללים בישיבות. יום כיפור הזה, כמה אלפים, לס וגאס, בית מדרש. יש כזה דבר בעולם. פריז, כך, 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 כל מקום, כל מקום. לחזק את כל ההנהגות של הישיבה, תחזקו, תחזקו אותם. כובעים, איפה הכובעים? איפה? תחזרו חזק, חזק, חזק. זה לא רק בוא ננובש כובע, כולם צריכים ללבוש. הכובעים, לא רק דניאל הצדיק, כולם, הכובעים, הבגדים לבנים ביום שבת, הלימוד של הישיבה, בשרו יום ליום, כל יום הלימוד של כל יום, הזוהר של כל יום, המשניות של כל יום, ההלכות של כל יום, הדרך של כל יום. לפעמים גם יש רבנים בתוך הישיבה שתיישרו אותם, מסכנים. בשוב הישראל כולם רבנים. פעם היה רבנים וחסידים, היום כולם רבנים. גם אם יש איזה רב שתיישרו אותו מהר, תחזור בתשובה, להגיד לרבנים, תחזור בתשובה. כולם חזק, חזק, זה בכל הכוח, בכל הכוח. בכל הכוח, זה בכל הכוח, חזק, חזק. אספר לכם סיפור שמפריע לנו כל השנה, כבר כמה שנתיים, שלוש. מפריע לנו בראש, כי אנחנו רואים עד כמה יצר הרע יכול להיות קשה. היה איזה מישהו, לא משנה מה ומי, היה בארץ ישראל ואנחנו היינו פה. ומתי שהיה הרבה בעיות, שהיה, עשו לישיבה דברים לא טובים, אז שאלו אותנו שמות של אנשים שכביכול, אם אנחנו מכירים פלוני, פלוני, אנשים, הדברים של ה... מתי שגנבו את הכסף לישיבה, והיה הרבה בעיות, והממשלה הייתה חזק בדברים. אז בשבת קודש כתבנו ערב שבת פה, לאיזה מישהו בארץ ישראל, שאלו אותנו שם של זה, שם של זה, שם של זה, לא מכירים. אותו אדם כבר היה שבת בישראל. כבר היה אחד בלילה, לא יודעים איך הוא פתח את הטלפון רע. ובשבת אנחנו רואים, הוא מתקשר אלינו, בשבת. אמרנו, בשבת מתקשר. בשבת מתקשר אלינו. אדם, אני מפחדנו, קרה איזה אסון. לא הבנו, הוא התחיל לבכות לנו. אמרנו, למה אתה בוכה? הוא אמר לנו, תסלח לי, אני דברים של הישיבה ולקחתי כסף, וזה שם שעבדתי איתו, ואני מבקש מחילה. אמרנו, על מה סליחה? על מה שלקחת או על מה שהתקשרת בשבת? אדם, זה... אנשים צריכים להתחזק, מחילה, כפרה, מחילה, כפרה, מחילה, כפרה, מחילה, כפרה. כמה סבל קיבלנו מכל המקומות, כמה סבל קיבלנו מכל המקומות. אם נשאל, אדם בר דעת לא יכול להחזיק מעמד. אדם שישב יחשוב כמה עוגמת נפש, כמה עוגמת נפש, כמה עוגמת נפש, כמה עוגמת נפש. אדם מהיישוב לא יכול להחזיק מעמד. היה מאבד את דעתו, היה מאבד את חייו. אבל ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, רחום וחנון, עם האנשים הצדיקים של הישיבה, אופיר, רבי מיכאל, רבי רותם, בונן, אנשים דוד פלח, מי שנמצא בעיניים שלנו, לוי, אנשים הצדיקים, יוסף עכשיו, אסי מסר נפש, מוסר נפש, אין לו שני אסי, אסי גואטה, ידעו, בזמן שכלום, להגיד תשובה ישראל היה בושה, אנשים היה בושה להגיד תשובה ישראל. הלכתם באמונה ובנאמנות ובמסירות, תראו היום גאווה, גאווה, גאווה היום, גאווה, גאווה של קדושה ושל תורה, ולא נתקלקל כמו שחס ושלום יגבה ליבנו ולא... אין, כלום, כלום, בהכנעת הלב בכפיפות קומה. רבי יעקב צדיק, רבי שמעון סעדון, זה תלמיד שלי כמו בן רבי שמעון סעדון, כמו בן, כמו בן, כמו בן, ומיכאל, בסירות נפש עצומה, אופיר, אין לו מה עכשיו, צריך לקפוץ מהחלון, לקפוץ, מה צריך... מסירות נפש עצומה שאין לה שני, מסירות נפש עצומה. רבי יוסי עוז מוכן כל רגע למסור את הנפש שלו, את החיים שלו, בזמנים שהיה צר, מאין יבוא עזרי. רבי יוסי היה אומר לנו, הרב, ניתן את החיים, הרב יגיד לנו מה ניתן את החיים, הרב ייתן לנו למסור את החיים. רבי יוסי עוז, כמה מילים שלך, תדעו,
היינו יושבים עם עצמנו וכותבים, ונזכרים הכל, כותבים. כמה, איזה יום אחד, איזה דיבור איתך, כמה השפיע לנו לנפש שלנו. כמה רבי יוסף השפיע לנו לנפש שלנו. אותו יום שאותו איש אמר כך, יצאנו, איזה אדם קילל את האימא שלנו, אחד שהיה מצלם. היינו מורידים את הראש ואומרים, נפשי לאפר לכל תהיה, נפשי לאפר לכל תהיה. באותו מקום יום אחד איזה ערבי הביא לנו עוגה. אמרנו לו, לא רוצים. התחיל לקלל אותנו כאלה קללות. כמה איסורים, כמה איסורים, כמה איסורים. יום כיפור, נניח את זה לסעודה מפסקת, לא כלום. תפילה, להגיד שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, לא. לא אמרנו יום כיפור, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. זה היה יום הקשה בחיים שלנו. אוי. יום כיפור, הכל היה, היינו כמו ברזל, היינו כל היום שרים לשם, היינו בחדר ארבע מסרטות, כל תזוזה, כל רואים, אמרנו, ניתן להם שמחה שאנחנו עצורים לו. היינו כל היום מחייכים ושמחים ושרים לשם, סגורים כך בחדר ארבע מסרטות, שרואים אותנו כל אחד בטלפון שלו כל העולם. הכל היינו בשמחה ובטוב לבב. ליל כיפור, היה לנו שבר גדול. הדמעות שבכינו בליל כיפור, יעלו לפני הקדוש ברוך הוא. זה הדבר הקשה שלנו, קשה. ליל כיפור, ליל כיפור זה היה קשה, לא ליל כיפור. הנה אנחנו אומרים ערב יום הכיפורים. אנחנו אומרים את זה פעם ראשונה מאז שלא דיברנו, אבל אנחנו חולים, לא יודעים מתי יהיה עת פקידה. לא נתנו לאף אחד, כלום, עשינו את הכל חסד, שם שמיים. אנחנו רואים איך ביום כיפור, שנבינו את הכסף, בשביל לתת צדקה לבן אדם, נבינו את הכסף ואת הצדקה. דבר אחד אנחנו יודעים, הגמרא אומרת, אין אדם מעני מן הצדקה. אין מציאות שיצא לאדם רע, היא טוב. שלוחי מצווה, אינם נזוקים. עשינו חסד, אדם שעשה חסד, אין מציאות שיצא לו רע. אין מציאות. עכשיו, בעולם הזה אין שעון ואין שעה ואין זמן ואין חשבונות של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יודעים. לא יודעים חשבונות של הקדוש ברוך הוא. איבדנו את כל המהות של החיים שלנו, כל הכבוד העצמי של האדם, איבדנו שליטה על עצמנו, הכל. ידעו, אנחנו אנשים שהיינו מתקלחים שלוש פעמים ביום. לפעמים אין לנו כוח, אנחנו לא יושבים בשיעור, פתאום רואים כל המכנסיים רטו, אין לנו כוח. מעניין אותנו רק הישיבה, מעניין אותנו שהישיבה תתחזק, השיעורי תורה. מתי שאנחנו רואים אדם שולח, התחזקתי מהשיעור, איזה נחת זה עושה. איזה נחת. וגבאים אומרים לנו, פלוני תרם, אמרו לנו השבוע, מישהו תרם מיליון דולר, מישהו יגיד לנו, יהודי התחזק עכשיו, יהודי מניח תפילין, יהודי קיבל את השיעור והתחזק, יהודי נהנה בשיעור, זה הנחת שלנו. עברנו ניסיונות שאי אפשר להבין אותם. היה לנו ניסיון, הרי הקדוש ברוך הוא יודע שחסד, חסד, הקדוש ברוך הוא יודע, זה היה חסד מושלם, היה חסד מושלם. אכזריות שהתנהגו איתנו, אכזריות שאי אפשר להבין, אכזריות, זה כמו כל צריה היו לראש. אבל שאלות, אנחנו מוכנים מחילה, גמורה לכולם, מערב יום הכיפורים, מהגדול עד הקטן, מוכנים לכולם, מוכנים לכולם, מוכנים לכולם. כל אלה שאמרו וכתבו ועשו וסיפרו סיפורים, כמה סיפורים, כמה סיפורים, כמה סיפורים. כמה סיפורים, כמה סיפורים. אבל ברוך השם, יש לנו נחת, הנה ברוך השם הישיבה, בית מדרש, כמה רצו לקחת את הבניין הזה לישיבה, הנה בו, בגאווה ובשמחה. הישיבה של הישיבה, הבניין עוד גודל, עוד תורה, עוד מצוות, עוד כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, כמה, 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 כמה.
באותו ליל כיפור חשבנו שלא יהיה עוד יום אחר אותו ליל כיפור. חשבנו זהו, היינו ביום כיפור מתפעלים לשם. הקדוש ברוך הוא, תיקח את החיים שלנו, זהו, לא יכולים יותר, לא יכולים. אמרנו, איך אפשר? אנחנו בארץ ישראל. יום הכיפורים, לא לתת לברך שחיינו וקימנו ביום כיפורים מניין, מניין נמצא לידינו, רק מרחק מכל החדר יש מניין. לא. יום כיפור מניין, רוצים להתפלל במניין, רוצים להתפלל, להגיד בליל הכיפורים אור זרוע לצדיק ולשרף שמחה, לשמוע, לראות ספר תורה ביום כיפור. לא. אבל הנה ברוך השם זכינו, לא אמנו שנראה עוד ספר תורה, לא אמנו שנהיה בעוד יום כיפור. שנה שעברה לא אמנו שנגיע לשנה הזאת ביום כיפור, בבריאות. אבל הנה ברוך השם אנחנו עוד יום כיפור. ברוך השם עוד תורה, ברוך השם עוד מצוות, עוד אלפים אלפים שלומדים תורה, שעובדים את הקדוש ברוך הוא, שעובדים בתמימות, שעובדים בעבודת השם, בתמימות, במסירות נפש, לחזק את הישיבה, לחזק כל, כל הדברים הבטלים, כל ה... אנחנו מבקשים למחול לכולם, באמת אנחנו מבקשים למחול לכולם, כולם, כולם, מכילה, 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 מכילה. אנחנו רוצים להיכנס ליום כיפור עם מכילה גמורה, מכילה גמורה, מכילה גמורה, מכילה גמורה, לכולם, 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 לחיים ולמתים, לכולם, לכולם, גם אלה שעשו לנו את הכל, לכולם, מכילה, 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 מכילה גמורה. שלא יענש אף יהודי בסיבתנו, ונראה באהבה גדולה גם בתוכנו, נהיה באהבה גדולה, באהבה גדולה בתוכנו, במסירות נפש בתוכנו, שנחיה רק את התורה בתוכנו, נחיה את עבודת השם בתוכנו, נחיה את עבודת השם בתוכנו, נשנה עוד ועוד, נזכך את עצמנו כמה שאפשר יותר. נזכך את עצמנו כמה שאפשר יותר. בקשת צדיקים ספר דברים, לחזק הרבה. אנחנו ממש מבקשים מכולם, לא יודעים עוד כמה נהיה, לא נהיה, שזה היסודות שלנו, יישארו ספר דברים, שזה יהיה דוחק בספר לזיכרון עולם. הדברים שלנו, הסידור, כתבנו אותם, את כל הסידורים כתבנו אותם ב... לא יודעים, הימים האלה זה היה הימים הגבוהים ביותר שהיו. כל הלכה, כל דבר, כתבנו את זה מעומק הנשמה. היסודות של שוב הישראל, לשמור אותם חזק ונקפיד בהם, זה הקהילה שלנו, זה הקהילה, זה החיות שלנו, זה הקהילה שלנו, זה החיות שלנו. לשמור את, את הדברים, ש, את כל ההלכות, את כל ההנהגות, את כל המנהגים, לשמור אותם, נקפיד בהם. נקפיד בהם חזק מאוד, נחזק את זה, נגדיל את זה, נקרב עוד אנשים לזה, נחיה את זה, נגדל את זה, כמה שאפשר עוד, בכל הכוח כמה שאפשר עוד. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? לא היה לנו ספר תורה. איך נגיד כל נדרי? לקחנו חומש, חיבקנו את החומש והיינו בוכים ואומרים כל נדרי עם חומש. סיפורים כמו של השואה, תדעו. לא רחוק מזה, אף אחד לא מבין. כן, כלפי חוץ היינו חזקים וחזקים, הכל, אבל דברים כמו של השואה, דברים כמו של השואה. יום לפני שהגענו, אספו את כולם, אמרו להם, תהיו איתו קשים, ותהיו איתו חזרים, ותהיו איתו קשים, ותהיו איתו קשים, ותהיו איתו קשים, ותהיו... זה לא בני אדם, זה לא אנשים שעשו משהו, שטעו, לא, זה מהקדוש ברוך הוא, אין לנו אף טענה כלפי אף אחד, זה מהקדוש ברוך הוא הכל. זה מהקדוש ברוך הוא הכל, אין לנו אף טענה כלפי אף אחד, זה מהקדוש ברוך הוא. כמה סיפורים, ככה וככה, כמה סיפורים. היינו לפעמים שואלים, זה אנחנו? כמה סיפורים, כמה סיפורים. כמה סיפורים. אבל ברוך השם, איפה היום הדברים? כמה תורה, כמה...
כמה תורה התחלק. אנשים שהיו בישיבה בשביל אינטרס, ומה האינטרס לא היה? אנשים שהיו בשביל תפילה, ברכות, אנשים שאתה חיו את התורה של הישיבה, את הדרך, הם נשארו. ואז, עכשיו, ברוך השם, כבר הכל מתגלגל, אינטרס, אבל אנחנו צריכים לדעת רק התורה, התורה זה העיקר, זה העיקר, זה העיקר. והיא שעמדה לרותנו ולנו. מה שהיה לנו זה התורה. והיא שעמדה, וזה מה שנשאר, וזה מה שהיה. התורה, התורה זה העיקר, התורה. התורה זה הדברים, זה... כמה אנשים צריך להיזהר, כמה אנשים... אנחנו גם סורחים לאותו אדם. היה איזה אדם שהוא היה עושה בגללו כל הכתבות שהיו עלינו. וביום שהלכנו לאותו מקום, ישבנו עם איזה אדם. אמרנו לו, תראו, גם האיש הזה אנחנו סורחים עכשיו. לא סלחנו עד עכשיו, היום סורחים. ישבנו עם אדם ואמרנו לו, תראה, אותו אדם כביכול נאמן וישר. אנחנו אומרים לו, כותבים לו, שאנחנו לא הולכים למקום ההוא, אלא לא מרגישים טוב הולכים להדסה. ואומרים לו, אל תגיד את זה לאף אחד בעולם. ילדים שומעים, הוא אומר, הבת, חס ושלום הרב, בוא נגיד, בוא נגיד, בוא נגיד, בוא נגיד, טוב. 10 דקות, כל העיתונים כותבים, הרב, עוד עשה טריק, הלך להדסה במקום הלכת אותו. רק אני הייתי בהדסה עם כל העיתונים, כבוד הרב. רבי יוסף צדיק, ואותו אדם אומר לנו, בוא שלום. אמרנו לרבי יוסף, אמרנו רק אותו אדם, אמרנו לו בשקט, אמרנו, אנחנו גרים לחסות. מבקשים לקדוש ברוך הוא מחילה לפי כיפור ששיקרנו. אבל לפחות אכלנו ללכת למקום הזה בלי... רק אתה, רק אתה, רק אני, רק אני. אמונה גדולה, אמונה גדולה. 10 דקות, כולם, פתאום מבחוץ, אמרו לנו, כולם רצו. אמרו לכולם, בסוד נגלה לך, רק לך, לך, לך. משביעים את כולם, רק אתה, רק אתה, רק אתה. אני נסעתי עם האופנוע מהר, אמרו לי שכבוד הרב שם, הגעתי את כל העיתונאים, חכים כולם. גילו לכל העיתונאים בסוד. כל אחד כולם בסוד. לא, אין כפרה על מה שעשו. כפרה, חסי שלנו, אנחנו אומרים את זה בקול, כי אנחנו עושים מחילה, אנחנו מנקים, מנקים, כאב לנו. שנה שעברה ביום כיפור נלחמנו עם עצמנו על זה, כי זה כאב לנו. אנחנו יודעים המון דברים, זה רק אחד מיני רבים שאותו אדם עשה, וקשה לנו למחול, אבל ערב כיפור הזה מוכרים. תדעו, מחלנו לכל האנשים שהיה, כל האנשים שציינו אותנו, מחלנו לכולם. אין לנו היום אף יהודי בלב, אף כעס על אף יהודי בלב. אנחנו נכנסים ליום כיפור עם מכינה נקייה לכולם, כולם, כולם, כולם. בין החיים, בין המתים, כולם, מכינה גמורה לכולם. אנחנו לא יודעים עוד כמה נחיה, מה נחיה, איפה אנחנו רוצים שניכנס ביום הדין עם מכינה. רבי דניאל צדיק. תראו, מלך שמחל כבודם. רבי דניאל זה היה תיקון. בגללי עכשיו אנחנו מדברים בינינו, כולם, אנחנו פה כולנו המשפחה, הקרובים והאהובים. זה לא היה דבר שכלי. זה היה דבר שכלי. בדניאל זה לא היה דבר שכלי. לא היה דבר שכלי. כל כתוב מזמור לדוד, ובוכו מפני אבשלום. שאלנו מה זה מזמור לדוד. קינה לדוד. דוד שר שהבן שלו רודף אחריו. צריך להגיד קינה, בכי לדוד הזה, שיש לו בעיות שהבן שלו רודף אחריו. אלא, אלא, מתי שיש לאדם בעיה שכלית, יכול להיות שזה טבע, יש בעיה. מתי שאדם רואה בעיה מעל הטבע, זה משהו מהשם. זה לא כלום שכלי. כלום, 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 כלום לא שכלי. כלום. כלום שכלי. וגם ההתנהלות של הקדוש ברוך הוא עלה איתנו, היא לא שכלית. לא שכלית. גם ההתנהלות של הקדוש ברוך הוא עם הישיבה עלה, היא לא שכלית. רבי דניאל, הישיבה עברה משבר גדול, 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 גדול. אף מציאות בזה. זה ישבו איך מוחקים את הישיבה מהעולם. וברוך השם, עם האנשים, והם תה מעט, עם האנשים הנאמנים, היום הישיבה בלי עין הרע, עולם ומלוא, אנחנו יודעים מה אנחנו אומרים. עולם ומלוא של תורה, של חסד, של מצוות, של מעשים טובים, של עבודת השם. תורה, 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 תורה. אין. אין.
התפללו עלינו על הבריאות, התפללו עלינו, אנחנו רואים איסורים קשים מאוד, ידעו, אנחנו רואים איסורים קשים, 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 איסורים שאי אפשר לשער ולתאר. איסורי נפש ואיסורי הגוף. מי רוצה צדיקים לומר דבר? בבקשה חזק, להפיץ את התורות של שוב הישראל, להפיץ את התורות. התורות זה אור גדול לתורות, זה אור גדול, זה אור גדול. אפשר, יש כאלה תורות? אין כאלה. זה דברים מההיסטוריה של ישראל. ספר דברים, התורות של הישיבה, כמו המנהג של הבן איש חי הלילה, לקחת, אנחנו בעבור אותו לא עשינו את השליח, אנחנו לא יודעים איך נעשה. לא עשינו את השליח, עוד לא עשינו הרבה. מאז שאנחנו ילדים, היינו עם בבא מאיר עושים את השליח, את השליח בשבילנו, בעבודות מחר כיפור לא עשינו את השליח. לקחת את הדף שהבן איש חי אומר, אנחנו לנסות את זה, זה סגולה גדולה, זה זכות גדולה, זה בן איש חי. אומר על זה הרבה דברים גדולים. כל הדברים אנחנו, כל הקהילות של שוב ישראל השתדלו בכל מדעי, לקרוא 55 הפסוקים האחרונים, לפני כל מדעי, ולהתפלל עלינו, להתפלל על הישיבה, שבזאת השם יהיה ישועה בסייעת הישמעיה גדולה. הקדוש ברוך הוא ייתן בעזרת השם לאדוארדו הצדיק, רפואה וחיים, רפואה וחיים. הקדוש ברוך הוא ייתן לרבי משה גלינסקי הצדיק, רבי משה גלינסקי, אנחנו אוהבים אותו אהבה גדולה של ישועה וחיים, רפואה וחיים. ביאי זיקה של צדיק, הקדוש ברוך הוא תודה בזאת השם. כל הצדיקים, הקדוש ברוך הוא תן לכולנו אור גדול, הרבנים של שוב הישראל, הקדוש ברוך הוא תן להם סייעת הדשמעי הגדולה, הקדוש ברוך הוא תן לרבנים של שוב הישראל בעזרת השם שילכו בדרך השם אמיתית, השם טובה, בעזרת השם הציל אותם יצר הרע, בעזרת השם אהרה אמיתית, בעזרת השם שירו את העיקר ולא את הטפל. הברכים של שוב הישראל, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ישועה גדולה, חנן צדיק, תודה רבה חנן על הכל, תודה רבה השם ישמור אותך צדיק, שמעון אביסר הצדיק, תודה רבה לוי, איפה לוי? לוי צדיק, אוהבים אותך צדיק, אהבה גדולה, השם ישמור אתכם צדיק, ייתן לכם ישועה גדולה, ישועה גדולה. רבי שמעון, רבי שמעון, שמעון בר ששת הצדיק, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם צדיק, ישועה גדולה, שמחה גדולה. רבי שמעון טוב, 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 מיכה צדיק. איפה מוריס ברבי הצדיק, השם ישמור אותו, יברך אותו. רבי תומר, אנחנו אוהבים אתכם. לכם בעזרת השם ישועה ושמחה גדולה. שיה ואבי הצדיקים, אנחנו רואים הרבה, בן, שם, אדם, שם, אתכם, אתם יקרים לנו מאוד מאוד, יקרים לנו מאוד, ביליאם צדיק, שם, שמור אתכם, אבא, אני אוהב אותך, אבא, אבא, אני אוהב טוב, אבא. גבריאל, ישוע, בצלחה. לשמור אתכם, בשלום, לשמוע יוסף אדרי, שמברך אתכם. רפאל, שמשמור אתכם. כבודו צדיק, כבודו. תן, תן, תן. בוסקילה, בוסקילה. בוסקילה צדיק. אנחנו אוהבים אתכם. אוהבים אתכם הרבה שנים אחורה, אוהבים אתכם. רבי יצחק, יצחק, תדע, אני אוהב אותך. זה משהו עמוק בנפש, משהו עמוק בנפש. מה? משהו עמוק בנפש. משהו עמוק בנפש. אסי גואטה הצדיק, אני מאוד אוהב אתכם. רותם, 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 רותם.
יקרים לנו מאוד, רותם הצדיק, מאוד מאוד, השם ישמור אתכם. הצער הנפשי שעברתם איתנו, זה יוחק בספר לזיכרון עולם, זה יחקק לנו לזיכרון עולם. מסרתם את החיים, נתתם את החיים, את המשפחה, את הפרנסה, את הכל, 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 בדרך. אתם לא רואים כלום בעיניים שלכם, ליד הרב וליד הישיבה. כלום. זה לא דיבורים ואינטרס וכך. אנחנו רואים את זה ערב יום כיפור הבינות. אין לכם אף דבר שעומד ליד הישיבה וליד הרב. הוכחתם את זה. במשברים או לא במשברים, וכן, לא. הוכחתם את זה או לא הבינות. בקציאות. סיוז הצדיק, אתם תאורים, תדעו רבי יוסף יש לכם, לנפש שלנו, דבר עמוק, עמוק, עמוק. אנחנו אוהבים אתכם רבי יוסף, אהבה גדולה, אהבה גדולה, שישמע אתכם. יהיה לכם את החיים, יהיה בזאת השם ישוע ותורה. כל הנושא נפש של הישיבה בארץ וכל הישיבות, באשדוד, שנותן לכולם ישועה בבית מדרש הגדול, בבית מדרש בבית, איפה יגאל עדרי? יגאל עדרי הצדיק, השם שרון עובדיה, כל הצדיקים, כמו שברור. נותן לכולם ישועה בשפע, בהצלחה, באשקלון, בישיבות באשקלון. אז בחוי יתן לכולם ישועה בשמחה, בהצלחה, בשיעת המשמעי הגדולה. בישיבות בתל אביב, אז הוא ייתן לכולם ישועה ושמחה והצלחה, עשיית הנשמעי הגדולה. ישיבה בלוס אנג'לס, שתתחזק, ימצאו מקום מהר חדש, מקום חדש מהר. ישועה ושמחה והצלחה גדולה. אמן. ישיבות במיאמי, בעזרת השם, ישועה ושמחה והצלחה, מאוד גדול. ישיבות פה בניו יורק, ישועה גדולה בצרפת. בנימינם הר הצדיק, אנחנו אוהבים אותו מאוד מאוד. עשה את פרץ הצדיק, שישמור אותו, יברך אותו. בנימין גרנסיה, אהוב עליי כמו אח, הקדוש ברוך הוא, ישלח רפואה לאח שלו, אתם ברכה למשפחת גרנסיה, הצלחה ומזל ונחת וכל הטוב. אור גדול, אור גדול, ישמע, שמחה והצלחה. מה הצדיקים ירצה לומר עוד דבר? תאינו שכיפור יהיה לנו כוח, אפשר לעשות סליחות עכשיו נדבר עוד 10 דקות דברי תורה יוסף, עוד קצת דברי תורה צדיק מחר אפשר מה צדיק? עד מחר אפשר קצת דברי תורה אם מישהו צריך ללכת שיש לו משפחה ערב כיפור אז שלא יתבייש שיקום וילך לא רוצים שיהיה תורח למישהו שיש משפחה ערב כיפור אם לא, עוד כמה דקות נדבר דברי תורה תגידו איזה, תפיצו לנו איזה משהו לדעת על החולים, רק תזכירו לנו משהו. אחד הדברים שהרב דיבר זה על החזיר בשנת, דיבור את יצחק תחיל לה. אני אוהב אתכם לעזוד גדולה. מישהו יביא לנו את. יצחק, אני אוהב אתכם את כל הדיר. זה, תיקח זה לצליחו. שלום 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 ש
אחד הדברים שקרה בבן ראש שנה, דלית באופן אישי, את החיזוק לבן מאוד. הרב שאל שאלה, הרב תאורה, אותה שהיה שנה שהיה גם מגיפה, וגם היה רעב, רב חכמי ישראל, הוא אמר להתפלל דבר אחד, ומי לפרנסה, ואז כבר זה יש לך. הרב שאל, הרי כל תפילת 18 זה תפילה שמתפעלים כל כך בבקשות. אתה חולל ללמדה, הצלחנו במינו קראתנו, השבינו במינו תורתך, הראשונה ממך. הכל בקשות, 18 בקשות כמעט. וגם, תביד המלך אומר, כל כך הרבה בקשות, לרפואה, לישוע, לכל דבר, הרי המלך מבקש. והנה, אחת שאלתי אם את השם אותה הבקש, שיפתי בית השם קודם בחיי. איך זה? אחת שאלתי, הרי כל ספר תהילים, אנחנו מוצאים בו את כל הבקשות, את כל הישועות, בברוכו מפני אבשלום בנו, בברוכו מפני... הכל, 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 הכל זה מפני שאול. כל הספר הזה זה ספר של כל כך הרבה בקשות ומשאלות לב. איך יכול להיות שדוד המלך אומר, אחת שאלתי בית השם אותה בקש? אז הרב תראית, תראות שרגע, אני מחרת את זה כבר ל... לא יודע, אולי זו גוזמה, אבל הרבה הרבה אנשים, כל סוגי אנשים, תלמידי חכמים, חסידים, יראים, כולם, זה תראות שכל אומרים לי שצריך לעלות את זה על נס, כי זה, קודם כל, זה אמת לאמיתה, וגם זה מחזק ומעודד מאוד. אבא אמר תירוץ, שכשאדם מבקש בקשה, הוא רוצה שיהיה לו פרנסה. ולמה הוא רוצה שיהיה לו פרנסה? כדי לעשות רצון השם. למה הוא רוצה שיהיה לו בריאות? כדי לעשות רצון השם. למה הוא רוצה שיהיה לו ישועה? עם כל המשאלת לב שלו, כדי לעשות רצון השם, אז זה בקשה אחת. אז מילא, דוד המלך אומר, אחת שאלתי מה את השם אותו אבקש, אותה אבקש. כל מה שביקשתי, כל הרפואה והישועה, ותצילו אותי מפני אבשלום, מפני שאול, מפני הרוצפים אותי, מפני אחיש מלך, הכל, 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 כדי להגיע לדבר אחד, שיבתי בית השם כל בחיי. זאת אומרת, כל המשאלת לב, כל הרצון של דוד המלך היה, שאיפה אחת, להגיע לעשות רצון השם. וזה דבר שכל כך רואים את זה ביום יום, אם אדם, הרב אמר כמה פעמים, גם במהלך השנה האחרונה, אדם יכול ללכת לטיול, הוא אומר, למה אני הולך לטיול? כדי שיהיה לי כוח, קובע שאני הולך לקום כוח, כדי שאני אוכל להתפעל יותר בכוונה, ללמוד תורה יותר בכוונה. למה אני אוכל טוב? הרב אומר, אדרבה, לאכול טוב, ולשמוח, וליהנות מהעולם שהקדוש ברוך הוא ברא, אבל לעשות את זה בקדושה וטהרה, לעשות את זה ברוממות הנפש, למען הקדוש ברוך הוא, אז זוכים שכל מה שעושים, הכל בעצם זה מטרה אחת של שיפתי בית השם כל ימי חיי. שהצדיקים, אנחנו אוהבים אתכם דיבור, שאתם עושים ומעמדים נחת בדיבורי תורה, עובר בנחת, עובר בנחת. אתם להביא ברמות הכי גבוהות של אהבת אליכם. אם אני רוצה צעק, אשר אני לא רוצה צעק. הדברים חזק. שיפתי בית השם כל ימי חיי. משהו מהדיבורי תורה שיחזק אתכם השנה, אתם תראו את הצדיק. אתם יודעים שאתם על הכל. יודעים שאתם לא... טוב ושם משהו חולק לכם. עושה משהו שעשה לכם כזו. זה לא, אין משהו אחד, זה בנייה כזו. זה הכל בונה, זה הכל... בנייה לנפש. זה בונה כל דבר ודבר, בזמן שלו. זה הכל שעשו, זה דרך. כן. כבוד הרב, שעה לפני, לא יודע, לפני הרבה זמן, אחד השיעורים... רבי יוסף, תדעו צדיקים ולמד אותם. כמה דברים, מתי שהיינו שנה, היינו יושבים וחושבים איך שולטים על עצמנו. כל היום מנסים לצער, כמה בוקר בלילה. קמים בבוקר, איך מצערים אותך, יושבים בערב, איך מצערים אותך. כי בכל יושבים, כולם רק חושבים איך מצערים אותך. אז אדם ישלוט על עצמו, ידעו. שמתי שאדם נושא מאף, זה חיים תשא מאף. בכל אתה חיים. שים את בית, הכל מת. אם כבוד הרב אומר, כן. זה החיים. אבל אני אשם עוד הפעם, שאני אחי עוד הפעם. ולכן, וינחו בני ישראל מן העבודה. הגמרא אומרת, כל הנחה מורידה מהחיים. כל הנחה, וינחו בני ישראל מן העבודה, הנחה שנהלכו, זה מוריד מהחיים, וזה כנגד המוות. אז הנחה, מוריד מהחיים, לחיים, מוות. תגידו את זה לדורותם. ואנחנו בניסה מן העבודה, הנחה, מוות, נושם חיים, מוציא מוות. למה נשום עמוק, נריאות, ויוצאים מהפה הכל, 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 עד שיוציא הכל, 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 ונקוט את הכל. ככה לעשות רבע שעה. אדם מחיה את עצמו.
להכניס מאף חזק, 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 חזק. עד שממש סוחט את הריאה. יש בזה הרבה. אבי אילן צדיק, איי. אבי אילן צדיק, מזל טוב, מזל טוב. סליחה שלא... לא ערכנו גם החתונה של... לברית של אבי מלאכים. אנחנו שמחים בשבילכם, בעולם בקניין. השלם זה הבניין, שבניין הדעת. תגידו לאבא שראינו שהוא שלח הודעה בערב ראש השנה, לא היה לנו כוח, לא הרגש לו טוב לענות, אנחנו עונים לו עכשיו, שיהיה לו במזל טוב, בעזרת השם נענה לו בזמן הקרוב, יהיה בסימן טוב, הצלחה בעולם בקניין, השלם זה הבניין, שיהיה בניין הדעת, יהיה בעזרת השם, זה הרחיה וקיימת. אתם טובים, צדיקים, שנשמור אתכם, נברך אתכם, אתן לכם כל הטוב, אילן, כל הטוב, כל הטוב, אתה ואשתך הצדיקה, משפחה מיוחדת, משפחה טובה. יש בחור, ייתן לכם כל הטוב, כל הטוב בעזרת השם. מאל. יוסף, תגיד לי משהו צדיק. אני נושם. חוד הרב אמר לפני הרבה זמן, הוא שאל, אם שני הסעירים, שתיהם אותו דבר, ואחד שולחים לעזאזל, אז איך זה יכול להיות שנותנים סוג של קורבן, לסיטרה, זאת אומרת, איך זה יכול להיות? איך זה נתפס בכלל? מה הקדוש ברוך הוא צריך לתת להם? לא נתפס. חשבנו על זה, כבוד הרב. כל פעם שהיה מגיע המעמד הזה, היו מחפשים בן אדם שידע שהוא הולך למות, שהוא הולך למות באותו שנה, ואז למעשה הוא נשלח לבצע את הדבר הזה. עכשיו, אומרים ש... בן אדם אסור להתייאש מן הרחמים, גם אם אחרי מונחת על הצוואר, זאת אומרת, הוא יודע שהוא הולך למות, אז מה? הוא לכאורה מוותר על עצמו? זאת אומרת שהוא למעשה, הוא קורבן לשם יתברך. הוא מקריב את... הוא הקורבן לשם יתברך, ולמעשה זה לא הקורבן. אדם שעושה כזה שליחות של השם, הוא לא יכול לחיות כאלה שחושות. היו רבי יוסף רבים ביניהם מי, והיו עושים גורל, כי היה מאות אנשים שהם היו רוצים לעשות את זה, והיו עושים הגרלה מי. מי נפל בהגרלה שהוא הולך להיות איש איתי להקריב את עצמו. יוסף שלך, מה שאומרים זה דבר, ביהדות אין כזה דבר לתת לסטן. לתת לסטן ועוד. היו בחורים שיהיו שתי כנסים באותו מידה, באותו גודל, דומים, שיהיו באותו משקל, באותו, וכאילו יכול אחד לשם, אחד לעזאזל. הופיע רבי מיכאל, באמת זה קשה, מה זה? זה... תצאיר לסטן, תצאיר לסטן, הסעיר לעזאזל הוא צריך להיות יותר שמח, נכון שהוא הולך לסטן, אבל עליו כל ההבנות של עם ישראל, זאת אומרת, הוא זה שמציל את עם ישראל, הוא, עם ישראל לא היה ניצח. רבי אופיר, כתוב, מתי שאדם לא עושה עבירה, השטן שמח, למה? כי השטן, יש לשטן, השטן, מה שקרה לשטן, עם השנים הוא התקלקל. השטן עם השנים רבי אופיר התקלקל. כי הקדוש ברוך הוא ברא את יצרה בבריאת העולם, שהוא צריך לבוא ולשים לאדם את העבירה על השולחן. כמו אוכל, כמו אוכל, כמו... לשים עבירה על השולחן, תעשה. ולאט לאט השטן נהיה אוהב את העבודה שלו, והוא כבכל משכנע, צובע, וממש הוא נהיה כל כולו... איש מחירות. נהיה איש מחירות מושלם. הרמה יותר, הרמה שהוא הפך את הרע לטוב, כביכול. גם, הופך את הרע לטוב. אז השטן מתקלקל במרוצת השנים, הולך ומתקלקל עוד. אבל מתי שאדם לא נחוטא ושומר על עצמו ולא עושה עבירה, אז השטן בתוך עצמו הוא שמח, כי רצון השם נעשה, לא נעשה עבירה. אבל גם מתי שאדם עושה עבירה, אז הוא גם שמח. הוא אומר, הנה, אז החטאתי את האדם, הוא עולה ואז הוא יורד ולוקח את הנשמה של האדם. דן צדיק, שלום דן. אפשר לראות את זה אצל איוב. כשהשטן בא, הקדוש ברוך הוא אמר לו,
תראה את עבדך את איוב. נתן לו כאילו כל מיני הוכחות שאיוב כן שומר את, ה... כן שומר את, ה... את התורה, אבל אז הוא הביא לו איזושהי הוכחה מאברהם. וכתוב שהשטן כאילו רצה לעשות כל המהלך הזה כדי להוכיח לקדוש ברוך הוא שכמו אברהם לא היה. כמה שאיוב קרוב לעשות כל מה שהוא עושה כמו אברהם, אבל לא היה. ולכאורה הוא כאילו בא ומצדיק את הדרך של אברהם, שאברהם זה היה... רבי אופיר, למה כמו אברהם לא היה? לא היה? תנסו להגיד לנו מה היה מיוחד אצל אברהם. מה אתם רואים מיוחד אצל אברהם? אברהם הבין לצבע דרך לכל העולם. ובשביל לצבע דרך לעולם, צריך שהחוכמה תהיה כל כך עמוקה, שזה יחזיק וישרוד כל כך הרבה שנים, על ידי זה שנותיה משהו עמוק עמוק. אתם יודעים, צדיק, מתי שנחרב בית המקדש? בתשעה באב, אברהם אבינו בא לקדוש ברוך הוא, ואמר לו, הקדוש ברוך הוא, מן ידידי בביתי. השם מדבר עם אברהם אבינו, אמר ידידי בביתי. מה לידיד שלי בבית שלי? אמר לו אברהם אבינו, איפה הבנים שלי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, בעלך החתום, החרבתי את ביתם. אז אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, ואיך לא השגחת בי? רבי יוסף. הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא מדבר, מה לידידי בביתי? השם שואל את אברהם אבינו, מה לידידי בביתי? אני רואה שאומר, דניאל, אתה מבין? זה לא בן אדם, זה בן אדם, זה הקדוש ברוך הוא, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, בגללך לא דרדרתי את זה, ויהיה תקנה עוד לדברים. אנא רבי יופי, מה? נראה שכאילו הדרך של אברהם היא זאת שבעצם אי אפשר להגיד שאברהם היה דבר שסתם בעולם ולא חולה, זה לא דבר שזה רואים כולם, אחרי סד מיוחס לאברהם עם ישראל יחמי מיוחסים וכן גם לחסדים, אז רואים מזה שכאילו בגלל שהדרך של אברהם היה כל כך חכמה ועמוקה ואיך שהוא בנה את הדברים בעולם, מה שכבוד הרב היום עושה בשוב הישראל הוא בונה דבר לדורות קדימה, אולי לא רואים היום כל כך דורות, כל כך קדימה, אבל זה דברים שהם עמוקים יותר. אצל אברהם אבינו הדרך הייתה לבנות משהו שהעולם יחזיק בו לכל אורך הדורות, בשביל זה קדוש ברוך אומר לו. רבי אופיר, תבינו צדיקים, אנחנו רוצים שזה ייחרט וייקבע. רבי רפשה, תראו איך להכניס את זה, שזה לא ייעלם בדיבור, אלא שיהיה בכתובים. עד כמה דברים חזקים. רבי תומר צדיק, אתם התלמידים שלנו שכל דבר לוקחים, רבי מיכאי, רבי אופיר, תלמידים שלנו שחיים את התורות שלנו, בבקשה רבי מאיר, זה יסוד גדול. מה ידוע שיש את הכיסא של הקדוש ברוך הוא? והכיסא של הקדוש ברוך הוא, אברהם, יצחק, יעקב, דוד, כל השיעורים שלנו, כל התורות שלנו, דוד, זה אדם הראשון, אתם יודעים, כל התורות שלנו שאנחנו, רבי יוסף, אתם חיים את התורות, כל התורות שלנו זה מסלול אחד שלם של התפיסה שלנו, של האמונה שלנו, וכולי רבי שמעון. עוד יסוד גדול שלא הרחבנו עליו ולא דיברנו עליו הרבה, אבל זה צריך להחדיר את זה חזק. בכיסא הכבוד יש ארבע תמונות, ארבע צורות. ומה עם ארבע צורות? דמות, רבי יוסף? שור, אריה, נשר ואדם. האדם הזה הוא מתחלף, קרוב, פנים של יוסף ופנים של יעקב. כנער יעקב אבינו, כנער יעקב אבינו זיו וקונין של יעקב יוסף, הם אותם פנים. אז הדמות של יעקב אבינו, הדמות של אדם שבכיסא הכבוד, זה הדמות של יעקב אבינו. אז מה צדיקים? כתוב שיעקב אמר, ואנוכי לא ידעתי שהפנים שלי תחת בכיסא הכבוד. עכשיו, מתי שהקדוש ברוך הוא רצה להחריב את בית המקדש, בבריאת העולם הקדוש ברוך הוא מעשה, לקח אמת וזרקה לארץ. מה זה לקח אמת וזרקה לארץ? מי זה אמת? מידתו של יעקב אבינו. תיתן אמת ליעקב. לקח אמת, לקח את המידה של יעקב, את יעקב השליך אותה לארץ. מאיפה השליך אותה לארץ? מכיסא הכבוד, מהתמונה של יעקב אבינו, בכיסא הכבוד, הקדוש ברוך הוא לקח את האמת והשליך אותה לארץ. בשעת חורבן בית המקדש, הקדוש ברוך הוא לא יכל להחריב את בית המקדש, כל עוד שיעקב אבינו, הפנים שלו היו בכיסא הכבוד. הקדוש ברוך הוא לקח את הפנים של יעקב אבינו מכיסא, אנחנו נרחיב את זה בעזרת השם ביום אחר, ונעשה מזה יסוד גדול. בחורבן בית המקדש, הקדוש ברוך הוא לקח את הפנים של יעקב אבינו, והוריד אותה מכיסא הכבוד, וזה לקח אמת משליחה לארץ, ואז היה כוח להחריב את בית המקדש. אם הפנים של יעקב אבינו היו עלה על הכיסא, לא היה יכול להחריב את בית המקדש. יש לנו לזה ראיות ויראיות עצומות. אז
לא, כן, רבי יוסף צדיק. בסידור רשום אברהם חסד יצחק מלכות ויעקב תפארת. תפארת ויעקב מלכות. מלכות זה העולם שלנו, זה הארץ, זה רק אותה לארץ, זה במקום שבו אנחנו פועלים. כן. בכל העולם הזה. רבי יוסף, זה האמת, מארץ תצמח, זה המהות של המלחמה. ורבי יוסף אדם ישן, דווקא אצל יעקב אבינו שאנחנו רואים את כל התחכומים עליו נאמר אמת, עשיו, לבן. דיברנו את זה צדיק ממש. מבין הצדיקים שעכשיו, דיברנו אחד הרם אבין. תביאו, תביאו לנו ספר של כיפור. לא, אבל זה בעצם הוכחה שבאמת אם תשלך אל ארצה, זאת אומרת, זה בעצם התחכומים של יעקב אבינו. התחכומים של יעקב אבינו זה ותש לכם את הארץ, שכל פעם שהיה צריך לשקר, אז הוא שיר את האמת לארץ. זה שאמת ולא תצמח אחר כך. אולי צדיקים, יש לנו עכשיו עוד מקום להגיד סליחות, או קצת לראות מהסידור דברים. אנחנו מעדיפים לראות מהסידור קצת דברים, ללמוד הנחות סליחות, אולי אחר כך נראה אם יהיה כוח נעשה או איך. אבל זה דברים שנלמד אותם ביחד לפני כיפור. סדר הכפרות. א', נוהגים לעשות כפרות בערב יום כיפור, כדי שיתבונן על עוונותיו, ונקרא כפרות על שם שהעוף בא תמורת האדם. יש בזה טעם על פי הסוד, לפי הכוונה יש לעשות הכפרות בשמורות הבוקר ובמקום מואר, כדי שישחוט כראוי. כי בכל צריך לדעת, הכפרות הם כנגד האדם. ולא סתם לוקחים תרנגול ועושים איזה הצגה. לא, הכפרות זה כנגד האדם. אדם נקרא גברה וגם התרנגול נקרא גברה. והתרנגול כביכול זה כנגד האדם. וכל מה שעושים לתרנגול בשחיטה וכל מה שעושים לתרנגול, אדם צריך לחשוב שזה הדברים שהיו צריכים לעשות לו. ב', בכל עשרת ימי תשובה, זהו זמן שאפשר לעשות בו כפרות. אך לכתחילה יעשה הכפרות בערב יום הכיפורים והשקרמות קודם עלות השחר. לא עושים כפרות בשום עוף, אלא רק בתרנגולים. להקפיד שיהיו לבנים, ואין בזה משום סימן וניחוש. אדם לא יכול לעשות כפרות בעוף אחר, רק בתרנגול. ד. ייקח תרנגול זכר לבן, ותרנגולת נקבה לבת, ולמעוברת ייקח תרנגול אחד ושני תרנגולות, ואם אין ידו משגת, די בתרנגול ותרנגולת אחת בכל בני הבית. ה. ייקח התרנגול בידו, ויסובב על ראשו ויאמר, זו חליפתי, זו תמורתי, זו כפרתי. ידגיש את החטא חליפתי, ידגיש את התף תמורתי, ידגיש את הכף כפרתי. ויחשוב בראש שלו ראשי תיבות חתך, שזה השם של המלאך שממונה על הפרנסה וממונה על החיים. יכוון בשם הקדוש חתך, היוצא מראשי תיבות שהוא מלאך הממונה על החיים וגם על הפרנסה. ולכן יקפיד שלא להפסיק בין זו חליפתי לזו תמורתי, וזו תמורתי. לא זה כפרתי, אלא, כלומר ברצף, זו חליפתי, זו תמורתי, זו כפרתי. ואחר כך יאמר, זה התרנגול ילך לשחיטה, וכנס אני לחיים טובים ושלום. רבי אופיר. יצטרך להגיד, זה חליפתי, זה תמורתי, או שיגיד, זה חליפתי, תמורתי, כפרתי. זה חליפתי, תמורתי, כפרתי. אז בלי זה באמצע. לא, בלי זה. אם אמרנו זה, אז זה בטעם סופר. ו. בזמן שמסורב התרנגול על ראשו, יוחז את התרנגול ביד שמאל, וידו הימינית יניח על ראש התרנגול. מחזיקים את התרנגול ביד שמאל, ואת היד ימין על הראש של התרנגול. זין יעשה הכפרות לעצמו ראשון, ואחר כך לבני ביתו ולאחרים. וכדי שיבוא הזכר ויחפר על החייב, יבוא הזכאי ויחפר על החייבים. ולא החייב על החייבים. וכן מצא לו כהן גדול, וחיפר בעדו, ואחר כך שחיפר בעדו הוא בעד העם. אדם צריך קודם כל לעשות כפרות לעצמו, ואחר כך כפרות לאחרים. קודם וחיפר בעדו, ואחר כך בעד העם. קודם אתה תהיה טהור, תוריד את העוונות מעצמך, אחר כך תעשה כפרות לאחרים. ח.
חטא, לאחר עשיית הכפרות ייתן העוף לשוחט, וטוב בשוחטו באשמורות הבוקר, לאחר אמירת הסליחות, כי אז הרחמים גוברים, מגן אברהם. ת' תיזהר מאוד שלא יברך ברכת על השחיטה במקום שיש ריח רע. יקפיד כל אדם ללכת לשוחט, לעמוד לידו ולבקש לבדוק עסקים. אין שוחטים הפרות, אין שוחטים כפרות בבית הכנסת. בית כנסת זה לא בית מטבחיים. מטבעת כתב הרמה, וזורקים בני המאיהם את הכבד והכליות על הגגות או בחצר, מקום שהעופות יכולים לקחת משם. ותם הדבר כתב התס, כי ראוי לרחם על הבריות שירחמו עליו מן השמיים. מגן אברהם, הרמה מביא, שלוקחים את הכבד, את המאיים של, של התרנגול, ושמים את זה בגגות, כמו שאנחנו מרחמים על החיות, שיהיה להם לאכול, כך ירחמו עלינו מן השמיים. משנה ברורה מביא, זה את המגן אברהם, זה... י"ג, טעם נוסף לזה כתב האלף המגן, רבי אליעזר פאפו, וזה לשונו, והטעם לפי שהעופות ניזונים מן הגזל, ובני מאיים הם הכלים הראשונים שמקבלים הגזל, לכן מרחיקים עצמם מלאכילם, והוא כדי שייתן אל ליבו להרחיק את עצמו מן הגזל. רבי אליעזר פאפו אומר שהדברים האלה זה המקום הראשון שאוכל את הגזל, והציפורים אוכלים גזל. אז כי בכל לתקן את מה של הגזל, אנחנו צריכים להביא לזה פאפה מאוד. מובא בשאר הכוונות לרבנו רבי חיים ויטל, בשם רבנו ארי הקדוש. וזה לשונות, מנהג של הכפרות, מנהג של הכפרה, המנהג הנזכר בספר הגאונים, היה מורי הארי, נזהר מאוד לקיימו, והיה לוקח תרנגול, אחד לבן, לכל אחד מבני הבית הסחרים. ככה רבי חיים ויטל מספר על הרב שלו, על הרבי, רבנו ארי הקדוש. היה לוקח תרנגול אחד לבן לכל אחד מבני הבית הסחרים, ותרנגולת אחת לבנה לכל אחד מבני הבית הנקבות. ולפיכך לאישה מוברת ישחטו עליה מספר שניים. תרנגול אחד זכר, אולי הוא זכר, ותרנגול אחד נקבה, אולי הבלד נקבה. בו תרנגולת אחת בשביל האישה עצמה. נמצא שם ג' תרנגולים, ב' לנקבה ואחד לזכר לכל אישה מעוברת. בזמן השחיטתה הוא בליל ערב יום הכיפורים בשמורות קודם מנות השחר. אחר הסליחות. לסוד הדבר הוא לכפר על הדינים. כי הנה התרנגול נקרא גבר, כי הוא בבחינת הגבורה. אשר ביסוד דנוקווה הנקראת גבר. הוא נשחט גם כן ביום התשיעי, שהוא גם כן כנגד היסוד, כנ"ל. על ידי השחיטה נכנעים ונמתקים גבורת היסוד הנזכר. וכנגדו הוא השעיר המשתלח ביום הכיפורים. כי הנה השעיר ההוא הוא גבורה שבמלכות דנוקווה, אשר הם דנים קשים יותר מן הגבורה שביסוד שבו, הנקרא גבר ותרנגול. ולפי שהוא יום הכיפורים, יש בנו כוח למתק אפילו הגבורות הקשות שבמלכות שבה נקרא השעיר. אבל בערב יום הכיפורים אין בנו כוח אלא בגבורות היסוד, שהם כל כך קשים. אפילו אחי אין נמתקים אלא בשמורות הבוקר, שהוא עת רצון ורחמים גוברים אז. ועוד טעם אחר, כמו שהקדמנו, כי יסוד נרמז בתת והמלכות בעשור, שהוא יום הכיפורים, ולכן כל בחינת נעשית ביום המחר. עוד הרב, קראנו שיש עניין רק... קראנו עניין שיש עניין לעשות את הכפרות עם התרנגול רק בשמורות הבוקר, באמת למתק את הגבורה בחסד. זה יש זמן ממש כאילו מדויק לזה. כן. לפני זה זה כפרה כמו שאתה עושה בכל השנה. לפי הרי כן, וגם כי בכל אופי יוסף הכפרות זה גם כנגד ציר המשתלח על פי הרי הקדוש, וגם כנגד ציר המשתלח, והזמן של השחיטה זה כבכל גם מיתוק הדינים של ציר המשתלח. ואנחנו לא יודעים רבי יוסף אם זה ממש, אם זה כמו כל השנה. המשקל של זה כבד מאוד בשמורות הבוקר. המשקל כבד מאוד.
אדם שרוצה לעשות הכי טוב, יש לו אותו. זה מה שאפשר למתק את הדין באמת. מה צדיק? מה רבי יוסף צדיק? כתוב שזה מה שאפשר למתק את הדין בחסד, כאילו, לא יודע. כן, רבי יוסף. תתבר, ייזהר בכל עניין צער בעלי חיים ויפחית ככל האפשר מיצער לשם התרנגולים. צריך ייזהר מצער בעלי חיים. רבנו הפלא יועץ, ערך יום כיפור, מביא תפילה שטוב לאומרה, וזה לשונו. ובהגיע ערב יום הכיפורים, יוסיף עירה על עירתו, כי קרוב יום השם, יום הדין הגדול והנורא, ובשמורות הבוקר, בקדרותא דצפרא, יעשה כמנהג של ישראל, לעשות כפרות על כל בני הבית, מקטן ועד גדול. כי יש סוד בדבר למתק הגבורות, כמו שאמרו הרמב"ן פרשת ויקרא, בפשט טעם הקורבן, שהוא כדי שיכניע לבבו בחשוב שכל הנעשה, שכל הנעשה בבהמה, היה ראוי לעשות בו על חטאתו. כן, אתה יכוון שהוא עושה בתרנגול מעין ארבע מיטות, שמה שאוכרז בצוואר הוא כאל חנק, והשחיטה הוא הרג, וזורקו אחר השחיטה הוא כאל סקילה, ומהבהבו באור שהוא כאין שריפה, ויכנע לבבו בחושבו שכן היה ראוי לעשות בו, לשפוך שיחו, שיהיה חשוב כאילו נעשה בעצמו, ואני נהגתי לומר נוסח תפילה זו, וזו הנוסח, נוסח של רבינו רבי אליעזר פאפו. מצוות כיסוי אדם, מתי שלומדים את ההלכות זה כמו שקיימנו, כן? מצוות כיסוי אדם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו בערב יום הכיפורים לקיים מצוות כיסוי אדם. וידועים דברי רבנו ארי הקדוש, וזה ראשונו, בכל המצוות שמקיימים באפר, הוא תיקון לפגם מידת היסוד. לכן אחר ברית מילה מניחים את העורלה באפר. רבנו ארי הקדוש אומר, כל מה שעושים בחול, זה מתקן את מידת היסוד. אז גם כיסוי אדם, זה מתקן את מידת היסוד. ב' קפיד האדם לקבל רשות מן השוחט לחסות את אדם, משום שמצווה זו שייך את השוחט. ג' הכין בעוד מועד אפר שאינו דביק. דלת איטול ידיו לפני שמכסה את אדם, ואפילו שיודע שידיו נקיות משום כבוד המצווה. ה' אין לברך שהחיינו ואפילו שמכסה אדם בפעם ראשונה. ו' לאחר הברכה יכסה אדם מעומד, יכסה עוד שלא יישאר אפילו רושם לחלוכית של דם, משום שכל עוד נראה יש חיוב כיסוי אדם. ז' יזכה אחרים במצוות כיסוי אדם, וכך יוכלו כמה נשים לברך ולכסות חלק מאדם, ושכרו גדול מאוד, עד שזיכה אחרים במצוות כיסוי אדם. אכילה בערב יום הכיפורים. א', ביום הכיפורים ירבה אדם באכילה ושתייה כשיעור שני ימים, ערב יום הכיפורים ויום הכיפורים. רבנו ארי הקדוש, אדם צריך לאכול מחר אכילה כמו שתי ימים, כמו אוכל של יום מחר וכמו אוכל של יום כיפור. ב', גם אנשים ירבו באכילה בערב יום הכיפורים כגברים, כמות אכילה של שני ימים. ג', יקפיד לאכול סעודה ראשונה של ערב יום הכיפורים בשלוש, לעשות זימון על הכוס, ועניין גדול יש בדבר הזה. סעודת ערב יום הכיפורים, אדם, סעודה ראשונה. יאכל בשלוש ויעשה זימון על הכוס. ד', עניין אכילת ערב יום הכיפורים, כתב רבנו פנחס מקורליץ, כי יום הכיפור הוא כנגד עולם הבא, כיוון שאין בו אכילה ושתייה, וצריך להקדים לו אכילה דלוויתן, שהיא ממוצע בין העולם הזה לעולם הבא, שאין בו אכילה ושתייה. ה', כתב רבנו ארי הקדוש, רבנו הפלא יועץ, ואף כי טוב מאוד לענות אדם נפשו בקרב הימים האלו, כאשר יאכל שאת, כי השעה צריכה לכך, מכל מקום, בהגיע ערב יום הכיפורים, מצוות היום להרבות באכילה ושתייה, כל אשר יאכל ביראה ואהבה ושמחה רבה, באשר החי תן לליבו. מה נעשה בשמיים ממעל על ידי אכילתו ביום הזה? שהוא דברים העומדים ברומו של עולם, ובנה בשמיים מעליותיו. וכל הנעשה על ידינו בין האכילה ביום הזה, בין העינוי והתפילה של יום הכיפורים, הכל הוא סולם
מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והדברים עתיקים אשרי יולד אישה שזוכה לכך. אשרף שעושה נחת רוח ליוצרנו מלך רם ונישא. צריך להקפיד רבי משה צדיק. תמיד כיסא לרבי משה פה לידינו. רבי משה, תודה רבה צדיק על הכל, על הכל. על הצדיקים, סדר רחיצה וטבילה במקווה. רבי משה צדיק, תודה רבה כל המסירות נפש שלכם כל השנה, צדיק. תודה רבה. רבי משה, אתם שותפים איתנו בתורה הקדושה, אתם נכנסים ליום כיפור, ותדעו שיש לכם חלק גדול בחודשים האחרונים, בהרבה מצוות והרבה תורה והרבה דברים שעשינו, יש לך חלק בהם. יש לך חלק צדיק בהכל, בהכל. סדר רחיצה וטבילה במקווה. א', מצווה לטבול בערב יום הכיפורים, ויקפיד האדם לטבול 39 טבילות, כנגד 39 מלכות, מועד לכל חי. רבי יוסף, תלכו למקווה, תשתדו 39 פעמים, או שתרדו ותרימו יד, תוציאו, תרימו, תוציאו. אתם מבינים צדיק? כן, כן. 39 פעמים כנגד 39 מלכות. קודם כל צריך לדעת שמאלף באלול עד ערב יום כיפור זה 39 יום, וכל יום זה כנגד מלכה מה-39 מלכות. כן, רבי יונתן? עכשיו כתוב בתורה 40 מלכנו. בתורה זה יש 40 מלכות. אז איך 39? הרי התורה מדוקדקת, ומה שכתוב בתורה זה האמת. ובתורה כתוב 40 מלכות. ובמציאות נותנים 39 מלכות. איפה עוד מלכה? אלא איך היו מלכים? קושרים את האדם ונותנים מכות. השליח בדין אומר, והוא רחום, יכפר, עמון, ולא ישחית, אלא ישיב פה. ובמלכה 40, השליח אומר, כמו מלכה, מרימים את המשות, אבל לא מורידים. אז 39 ו-40 רק מרימים ולא מורידים. למה? 39 מלכות זה כנגד הגוף הגשמי, שזה 39 מלכות שאדם מקבל. 40 זה כנגד הנשמה. כתוב 40 יום לפני יצירת הוולד. 39 ימים לפני היצירה, כל הגשמיות נוצר בבטן, וביום ה-40 זה הנשמה. הנשמה לא צריכה מלכה, מספיק שרק מרימים את השוט, והשליח בדין אומר, מלכה זה כבר מתאר את הנשמה. בירותם, הבנתם? חזק הבירותם, זה חזק מאוד. אפשר, זה חזק מאוד. אתם מכירים את זה כזה, אמרנו את זה, כן? אמרתם את זה בו. אמרנו את זה. כן. זה כנגד הנשמה, רק מרימים את השוט, זה כבר כנגד הנשמה. הרמה של השוט, זה כנגד הנשמה. רבי דוד, הישיבה, התורות של הישיבה, זה עולם רבי דוד. על הצדיקים. אז תראי רבי יוסף, רבי יוסי עוז הצדיק, 39 פעמים, 39 ירידות ברדת המקווה. ב', מובא במטה אפרים. מובא במטה אפרים, שם צדיק. אילן, כן. אלון. חמת צדיק, אתם שמחים שאתם בו. הרבה. תאהבים אותך צדיק הרבה הרבה. שנשמור אותך צדיק. יוסי זה אור שלנו. ב', מובא במטה אפרים. וזה לשון החייב כל אדם לתאר את עצמו בערב יום הכיפורים, ולטבול שיהיה טהור מטומאת קרי. הסכנה של ליל כיפור זה קרי, כן? הסכנה של יום ליל כיפור הסכנה של ליל כיפור זה קרי. וגם לשם תשובה, ואפילו נערים שהם בני מצווה, יש להם לטבול, ויש לדקדק בחציצה יותר מבשאר טבילות. אפילו שזה, כביכול זה לא אישה, טובלת זה איש, גם להקפיד ביום. אז זה בעניין של חציצה. שטובלים הזכרים כל ימות השנה,
שאין מדקדקים בו כל כך. לכן תלם שנכנס לבית המרחץ, ייטול ציפורנה וגם יחצוץ שיניו, שלא יהיה בין השיניים דבר חוצץ, להיכנס למרחץ וירחץ עצמו במים חיים שיהיה גופו נקי, לסרוק שערותיו במסרק, ואנשי מעשה שנהגו שלא לסרוק הזקן במסרק, יפרידו השערות בנחת ביד כמה שאפשר, ואחר כך יטבלו במקווה של 40 שאה טבילה אחת. וזהו מעיקר הדין שמספיק טבילה אחת, אבל אדם יטבול 39 טבילות. ואפילו אם טבל קודם יום הכיפורים ולא ראה קרי, או אפילו באשמורת הקודם הכפרות, יש לו לחזור ולטבול עתה קודם תפילת מנחה. ג' מובא בזוהר הקדוש, פרשת פנחס, בעניין בני חלה בתשע לירחה. מה זה בני חלה רב שעיה? מה זה בני חלה? רבי תומר? נדבר על זה בעזרת השם. ומתבל בנערה. דלת, ידע אדם שסגולת הטבילה רמה ביותר, והיא מן הדברים המיוחדים שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, ואשרי מי שזכה להבין ולדעת מה טמון בטבילה. ואף אדם שנשמתו התרחקה ממנו, מפני העבירות והחטאים, יכול להחזיר למקום על ידי תיאור הגוף בתפילות מרובות. קיצור, צריך לדעת שמקווה זה מביא את האדם לדרגה הגבוהה ביותר עוד פעם, כי מה זה מקווה? אדם נכנס למקווה, אז כאילו כנכון הוא מת. לא נושמים במקווה ולא כלום. מתי שאדם יוצא, אז הוא חי עוד פעם. אז כנכון התבילה, אתה מת ואתה יוצא בריאה חדשה. יש לכוח של המקווה, כוח עצום, כוח גדול ביותר. הכוח של המקווה אין לשער ואין לתאר. עד שהוא יוצא. אז מה נפקא מינה כמה טבילות? מה זה משנה? אם אדם נכנס, כביכול. לא, אבל מתי שהוא יוצא, אז זה גם יצא. זה יותר תיקונים, זה לא... זה רבי יעקב אותו דבר. בן אדם שהוא בתוך המקווה, הוא לא... כביכול, עד שאתה יוצא. מה עומק רבי יעקב של הדבר? אדם אומר, עכשיו אני בקיים מצווה, יש אנשים שאומרים, אני יכול למות על קידוש השם, לא לחיות על קידוש השם. המעלה של מקווה שיצאת כבר מהמקווה, שאתה יוצא, ואז אתה טהור, שאתה לא עוד בפנים. אתם מבינים מה ביעקב? כי לכל בן אדם שבמקווה הוא מת, יש לו דין של מת. כן. אנא צדיקים. רבנו המערכו אומר בשער רוח הקודש, כתב, אמר לי הרב יונתן סגיס, בשם מורי האריזן, ששמע ממנו, כי אין דבר יותר מוכרח וצריך על האדם לעניין ההשגה כמו הטבילה, שצריך שיהיה טהור בכל עת. הרי הקדוש אמר שאין דבר שמביא את האדם לגדולות ושאדם צריך יותר ממקווה. מקווה, מקווה. מובא בשם רבנו אריזן הקדוש, כי על ידי הטבילה תתעלה נפש האדם למעלה עד מקום העליון, ובטבילה נפשו ורוחו ונשמתו נהר דינור, ונכתב במצחו שם הוויה ברוך הוא. מתי שאדם טובל, נכתב על המצח של אדם שם הוויה ברוך הוא. כשעולה מן הטבילה נקרא ישראל ונותן עוז לקדוש ברוך הוא, ומקרב הגאולה על ידי דבר זה, ושם הוויה ברוך הוא מאיר בו ומושיעו בכל צרה. כתב רבנו הראשית חוכמה, ראשית חוכמה היא הקדוש עליון, וזה לשונו, ויתאר במקווה מים, ותרה במקווה מים יועיל לתאר מה שנתעצם במצוות. רבי יוסי עוז, זה מפחיד, מתי שאדם טובל במקווה, אז זה מתאר את האדם על מה שאדם מתעצם במצוות. זה, מה הקשר רבי מיכאל, רבי אופיר, מה הקשר? לאדם יש לפעמים חוסר רצון וחשק להגיע למקווה. זה שהוא מתגבר על זה, אז זה לא... נכון, הטבילה של המקווה מתקנת את מה שאדם לא היה זריז במצוות. לראות מה הקשר. משהו מים קרים על נפש היפה. אמרתי על השנה שם.
עוד משהו שלא עובד. דיברנו על זה שאלה שבה. אנחנו זוכרים צדיקים איפה כתבנו את כל ההלכה. כתבנו את זה שמה, אנחנו זוכרים את כל ה... לא הספקנו לכתוב על פסח, עד היום אנחנו לא מצליחים לכתוב. נכון, זה היה מתנה מהשם של זה. זה, ולא לנו ספרים, לא כלום. ישבנו פה, שם, היו מזיכרון כל הדברים של הסידור וכך. בוכים על הימים האלה. תדעו שאנחנו מתגעגעים לשם. שמת, אמת. שם מתגרש דבקות בשם שאין... מצטערים למה היינו נלחמים לא לעשות, לא להגיע לשם, זה היה... ודאי שלא, אבל מה שהשגנו שם, לא השגנו באף מקום. ואז כל הגאווה שלו בעצם, מה זה אדם, למה אדם מתעכב במצוות, למה אדם מתעצב במצוות? כי בעצם אני עכשיו עסוק, אני עכשיו חשוב, אני עכשיו מרגיש טוב, יש לי עיסוקים אחרים, והמיקרו נמצא במצב הכי שפל שיכול להיות. ואז קשבתי את זה, ואדם שאתה יכול להתקשבת לרב יד, אני אגיד את שלו שמוע את זה. אוקיי, רבי יוסף צדיק. הרב אמר פעם שבמקווה, בן אדם תובל במקווה כדי להסיר מעצמו רוח רע. כי כל רוח רע שמתלבשת באדם, בתוך מים, היא נחשב כמת, ואז היא מסתלקת. עכשיו, כבוד הרב אמר גם שכל מה שיש בעולם הזה, יש גם בעולם בשמיים למעלה. אז פה הבן אדם הגשמי תובל, למעלה נשמה תובלת בנער דינו. עכשיו, אפשר להגיד אולי על המצוות, כי ברגע שבן אדם מגיע למצב של שלב של עשיית מצוות, מתעצל בו, או לא עושה דברים כמו צריך, אז יכול להתלבש בו הרבה מאוד רוחות רעות, ואז למעשה זה פוגם לו במצוות, שהוא מוריד אותם, אז זה יכול אולי יהיה לי לא יודע את הכוח לקיים איתם את המצוות האלה. חזק. יוסף צדיק צריך לדעת שהמקווה זה אחד הדברים, אחד הכלים שמביאים את האדם לדברים גבוהים מאוד, המקווה. דברים גבוהים מאוד. לראות את זה. שמיד נסדר את זה. שלוש חודשים תספיקו. צריכים 150, לא פחות. זה מה שצריך. שאנחנו ניתן לכם. זה היה ביני לבינכם. אבל זה יהיה מכל ה... לראות אם אתה תעמוד על זה, אנחנו נשיג את זה וניתן לכם. תביאו מישהו, אבל אתם לראות אם אחראים על זה. הנה הקדוש ברוך הוא יראה לפניך, כמו שכבר מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצפה למעשה, בעזרת השם, שראש יום כיפור אז אנחנו נכנסים כמו שכבר עשינו את זה, כי זה, יש פה טענה כלפי שמיים, יהיה לי נשמת שמעון בועדן המסכת, נשמתו צורה בצורה חיים. אנחנו נחשוב בגן עדן העליון. נזכן, הוא רצה שיעשו את זה, הוא תרם לזה משהו, שבעזרת השם זה הלך, הקדוש ברוך הוא יסלח ל... מה שקרה שם, ובעזרת השם, אנחנו נטפל בזה, אם נשמעת שמעון באדם. בעזרת השם. מפחיד. מפחיד. מה? אתה יודע שזה יהיה נשמעתו. זה יהיה לדעת שזה יהיה נשמעתו. מפחיד. תדעו שזה מפחיד. ערב יום כיפור, הנשמה שלו שואלת, מה עם זה? שם, בעולם האמת, הוא דורש את זה. תן 80, לא יודעים כמה, 100,000 דולר, 80, מבנים נקבצו עליי, ו... מפחיד. מה צדיק? אמרת בעבר, למה כהן גדול לא יכול להיות בהחלטה לגבור השנה? זה לא עובדים. אולי לא נגיע, בגלל שהוא לא יהיה... הוא בחורת ולא קשה. יש רואה שאני לראות שהפעם זה מסירות נפש, זה לא היה כמו היום. רבי יעקב צדיק אמר לו, רבי ישחיים מביא ברב פעלים,
האשכנזים הרמה אומר שהם מחממים את המקווה לנשים לטבול. מחממים את המקווה לנשים לטבול. הבית יוסף אומר שמקווה שמחממים אותו הוא פסול. פסול אישה לטבול במקווה חם. והרב פעלים לבן איש חיים מביא בחלק ג' אנחנו חושבים שעריף דן יעקב רבי יושיהו פינטו שמע את המחבר, את רבי יוסף קארו חוזר בו ומתיר לטבול במקווה חם. אז ככה, אם הסבא הגדול רבי יושיהו פינטו לא היה שומע את הבית יוסף, כל הנשים ספרדיות היו צריכות לטבול במקווה קר, היה סבור לחמם את המקווה. תדעו, זה דבר חמור. אדם שאשתו בהיריון ולא הלך למקווה, זה בין הנידה. בין הנידה זה פגם גדול בין הנידה. בין הנידה זה פגם. יש שאלה של רב משה פיינשטיין, שואלים אותו, איזה בן אדם, בחור, שהוא היה חרדי, משפחה חרדית, כל הזמן היה חרדי, שרוצה להתחתן עם אישה, שהיא בעלת תשובה. הוא שואל את רב משה פיינשטיין, ההורים שלה לא שמעו נידה. האמא לא הלכה למקווה. ועכשיו היא חזרה בתשובה, ואני רוצה להתחתן איתה. האם אני יכול להתחתן איתה, או שיש בעיה שבין הנידה? משה פיינשטיין שאל אותו, האם יש לה צניעות וענווה וחסד ומידות טובות? הוא אמר לו, כן. אז משה פיינשטיין אמר לו, אם יש לה חסד ומידות טובות, אז בטח אמא שלה ביום של המקווה הלכה לים, והייתה בים, וזה נחשב לה כמו טבילה, והיא לא נקראת בת הנידה. משה פיינשטיין, תראו. אם יש לו מידות טובות, בטח, לאדם אז בטח אמא שלו הלכה למקווה, הייתה במקווה ולא נחשב בין המידה. אומרים כבוד הרב של... גבי, אני אוהב אותך, איפה גבי? גבי, אני אוהב אותך צדיק. גבי, אתה נשמה טובה. בבקשה, גבי, או שתבוא לגור באמריקה, או שתיקח את עצמך, אתה טהור, אתה נשמה. גבי, אני בכאבים ובייסורים ובצער, ומבקש ממכם. תדעו, גבי, אנחנו היום מנותקים מכל דבר של גשמיות. אנחנו כלום, חיים רק הפה, העיניים רואים, ודברי תורה, הכל. ואני מדבר איתך מעומק הלב, אתה כמו בן שלי 20 שנה. בבקשה, גבי, או שתבוא לגור באמריקה, תיקח הפסקה שנה מהחיים, או שתשנה את הכל, תתרחק מכולם, תשנה את החיים, לתפוס את החיים שלך. אתה חי בשביל כולם, רק לא בשביל עצמך, גבי. אתה כמו ילד שלי, אתה בן כמה אתה? 30, 25, בן כמה אתה? 29. אתה כמו ילד שלי, אנחנו זוכרים אותך בן 5, בן 4, אני מכיר אותך מאז שאתה בן 4. כואב לי הלב עליך, תיקח צדיק את עצמך, אני רוצה לבכות, אנחנו רגישים היום, אני מעל כל דבר מהר בוכים. בבקשה, תיקח את עצמך, תפוס גבי את עצמך, אתה היית בחור ישיבה, בחורי ישיבה זה לא הכל. יש הרבה בחורי ישיבה של בושה. אבל אתה מתעל את טוב, וגבי אתה ילד טוב, אתה ילד טוב, גבי אתה ילד טוב, כואב לי עליהם עליך. מה, מי צדיקים את היה, מי היינו מדברים? ליטול ידיים אפשר גם במים חמים, אבל מים אחרונים אסור במים חמים. זה על אותו משקל הזה שזה גם תרומה לסטרחה, זה גם על הטבילה. חזק, חזק. על הצדיקים. מובא בשם רבנו הרי הקדוש. כי על ידי התבילה תתעלה נפש האדם למעלה עד מקום העליון. ובתבילה נפשו ורוחו ונשמתו בנער דינור, רבי יוסף מה שאמרתם כנגד המעלה, ונכתב בנצחו של הוויה ברוך הוא, שעולה מן התבילה נקרא ישראל, ונותן עוז לקדוש ברוך הוא מכר וכו'. זין, כתב רבנו ראשית חוכמה. טוב, אמרנו, זה חטא. עוד מובא באלף המגן, רבי אליעזר פאפו, בעזרת השם. מהר מאוד נלך לציון שלו, בעזרת השם. יש שם צער של חסים לכיפור, בלי שעורכים אליו. וזה לשונו, עניין סוד המקווה, מסורת קבלת היא מחכמי האמת. רבי אליעזר פאפו אומר שזה מסורת קבלה מחכמי האמת. שארבע מאות כיתות אטומה שורה על הטמא. יש 400 כיתות של טומאה ששורים על אדם טמא. וכדי להעביר אותם, צריך לבוא במים. בכדי להוריד את 400 כיתות של הטומאה, צריכים ללכת למים. ואם היות האדם מוקם מארבע יסודות, אש, רוח, מים, עפר,
אין טהרתו אלא במים וכו'. וכשהטמא נכנס לתוך המים, נשלף ממנו אות רוח הטומאה. לכן הצריכו רבותינו, זכרונם לברכה, שהטמא יכניס כל גופו בתוך המים, שאפילו אם נשאר שיער אחד מגופו חוץ למים, לא נטהר. שמשם נאחז כל הטומאה וחוזרת אל הגוף. חסד הזה, אברהם, רבי אברהם אזולאי. וטוב לכוון בעניין רחיצה, כמו שרוחץ ומתאר את עצמו, כך ירחץ ויתאר כל כתמי ארונות וזוהמה רוחו וטומאה, וטובל את עצמו במקווה, לקיים מצוות נברי סופרים שהוא צריכה לטבול בערב יום הכיפורים. יראו צדיקים, מתי שטובלים, בשם החסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי, אדם יחשוב ויאמר, כמו שאני רוחץ את הגוף שלי פה מרחיצה, אז גם הנפש שלי תתאר למעלה בכל התארה שאפשר לתאר. ורבי אברהם אזולאי אומר, יש 400 כוחות של טומאה, שמתי שאדם טובל במקווה, הוא מוריד אותם ממנו. זה לא פשוט. רבי אברהם אזולאי, זה חסד אברהם, זה לא פשוט. הכוח של המקווה הוא כוח עצום, כוח עצום. רבי רותם, בבקשה, זה המקווה, מהר לסיים אותו, מהר, מהר. רבי רותם, 3 חודשים, זאת השם. שעושה לנו צער שקדוש ברוך הוא, המחשבה טובה כזו יוכל לצרפה למעשה, שכמו שעשינו את זה, זה מכילה משימון בועדן, המכילה, מכילה, מכילה. ט' לא יטבול בליל ערב יום כיפור, אלא בערב יום כיפור לפחות אחרי שעה חמישית, ולא קודם. כשטובל במקווה טהרה יחשוב בדעתו, כשם שאני טובל גופי במקווה תחתון, כן תטבול נפשי בנער דינור העליון. דלף אשרי מי שיש באפשרותו לטבול עוד פעם לאחר סעודה מפסקת, קודם הליכתו לבית הכנסת, לכוון בדעתו לקבל עליו קדושת היום בטהרה, לטבול 3 תפילות כנגד חטא, עוון ופשע. אם אדם יכול לטבול עוד פעם לפני סעודה מפסקת, הטבילה לפני סעודה מפסקת, יטבול 3 פעמים כנגד חטא, עוון ופשע. י"ב יקפיד לטבול טבילה ראשונה לפני תפילת מנחה, להתפלל בהמה ובירה וידועים דברי רבותינו, מדוע תקנו וידוי בתפילת מנחה, שמא יחנק באכילה ונמצא שמת מילים תשובה. בערב יום כיפור להשתתל האדם לשוב בתשובה וללכת במקווה טהרה, ואם אינו נמצא יטול ידיו כשיטת הקדמונים 40 פעמים. רבי משה שנפ הצדיק, נגיד לכם עכשיו, ידיים שלא יכול לטבול, איזה סוג של נטילת ידיים שהיא רמה מתחת למקווה. מתי שרבי משה תצא לתאר את עצמך הצדיק עם הקדוש ברוך הוא, כמו שאתה עושה בזמן האחרון, קורא ספר דברים, מתחזק, עושה דברים טובים, והשם ישמור אותך ויתן לך כל הטוב, תעשו את הנטילת ידיים הזאת. נטילת ידיים הזאת זה כך. מי רוצה לרבי שמע, תגידו בקול שישמע, לקחת ספר. לקחת לה ביד שמאל, ייטל 10 פעמים. 10 פעמים על יד ימין, 10 פעמים ליד שמאל. 10 לסירוגין. 1, 2. עוד פעם צדיקים בקול. טוב, 10 פעמים. סירוגים. אחד על ימין. רבי משה. רבי שמעון לקחת את הספר, רבי משה לקחת את הספר 20 פעמים. ככה. 20 פעמים. כן? לא ככה, אלא 20 פעמים. אחרי כן, עוד פעם ממלות 10 ו-10. זה על פי הבן איש חי, על פי כל החכמי הקבלה, זה רמה אחת מתחת מקווה. מקווה זה, אם אדם עכשיו, רבי משה, אתם רוצים להתחזק ולהתדבק בשם ולתאר את עצמך, לקחת ספר, כוס, משהו, 20, 10, 10. רבי משה, תיקח את זה צדיק ערב יום כיפור הזה. על הצדיקים. גבי צדיק, שמעת איך עושים את הנטילה הזאת? מה צדיק? גבי, שמעת איך עושים את הנטילה?
אז תגיד גם לאבא שלך שידע איך לעשות. לקחים את הספל 20, אחר כך 10 ו-10. זה נטילה שהבן איש חי אומר שהיא גדולה, על פי הקבלה, זה דרגה מתחת למקווה. זה אסי, איך קוראים לך? אתם הייתם בראש השנה איתנו, שמזכה את הנשים, כן? בספר דברים. כן? כל הכבוד צדיק, אני אוהב אותך צדיק, טוב. עוד הרב גם כתב שצריך לכוון בשם י' כ' ו' כ' במילו יודעים, 10. חזק רבי יוסף. יש לנו שמחה רבי יוסף שאתם איתם. על הצדיקים. הצדיקים, תדעו שהסידורים, הסידורים של יישוב הישראל, אין כזה דבר. ספרדי שיש לו את זה ביד, אין כזה דבר, אין. צריך לעשות כמה תיקונים כי הוציאו את זה מהר, וכמה דברים להוסיף. אנחנו בדבר השם נשתדל, אחרי יום כיפור, נתחיל לעבוד על פסח ועל שבועות. אבל תדעו שזה דבר שאין, אין. אבל אנחנו חילקנו סידורים כאלה לאנשים חילונים. חילקנו סידורים לאנשים חילונים, קצת. אומרים, נשארו לסידורים. אנחנו יודעים שאתם תורמים בלי סוף סידורים. אופיר אומר לנו כל הזמן, משפחת בנאבו, משפחת פסחו, עמית, צדיק, יחי, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, דניאל. דניאל זה ספר דברים. דניאל, השם שלך המרדף זה ספר דברים. רבי דניאל, היינו רואים איך אתם עושים את המניפולציות הספר דברים. כאילו, מספרים כאילו ניסים, עושים ככה, כאילו. קצת הפחדתם, אבל עוד פעם. לא מספרים, זה אמת, כבוד הרב. כל אמת למיטה. זה סיפורים של אנשים ששולחים לנו. ניסים הספר דברים. רבי דניאל, תחזרו חזק על דברים, חזק, תאורו את זה חזק. גם בזכותכם, אתם אחד האנשים שבתי מדרש באשקלון, זה נס, זה נס. תודה רבה לכולם, זה נס, זה דבר גדול מאוד. על הצדיקים. טוב, אנחנו חושבים שערב כיפור כבר סיימנו. מחר אחרי התפילה נלמד את שריון כיפור. ועוד הרב, בבריכה ביתית יש עניין עם דבילה? יש, מה צדיק? מה רבי? מה? רבי, כל איפה שיש תשע קבין זה רבי שמעון יגידו להם, גם אם אתה מתקלח ואתה שופך על עצמך, רבי יוסף תשע קבין, 12 ליטר, 12 ליטר, אז רבי יוסף כבר פחות טומאה יש. נגיד אדם היה לו קרי בלילה, אז איך הוא יתפלל? אז הוא מתקלח, 12 ליטר שופך על עצמו, אז זה כבר, אז בריכה יש שם 12, יש לזה רבי, שזה רבי יוסף 12. כן, יש הרבה יותר מזה. אז יש בזה, אבל זה לא... יוסף, תשאלו אותנו... טוב, אז אדם, מה יותר טוב יעשה בבוקר? לא קרי, לא כלום. כנס לברכה, הוא יעשה את הנטילה הזאת, יעשה את הנטילה הזאת. אתם מבינים רבי יוסף? אבל אם נגיד... אז זה עניין לברכה. ואם עניין קרי, אז לברכה זה... צדיקים רוצה לומר משהו? סדר המלכות. אתם יודעים, הספרדים הפסיקו לעשות את זה, אבל במרוקו היו עושים את זה. בקושי צריכים לעשות מלכות. אנחנו רוצים ללמוד את זה, שבזכות זה, כמו ש... רוב הישיבה עושים מלכות. כשמה שעבור עשו לי בונה. פעל בונה מהיה פה. פה בישיבה עושים... פעל בונה. איפה פעל בונה? הולך לטבול במיגל. נלמד סדר מלכות. מובא בשולחן ערוך. איך הפסיקו לעשות? זה מובא בשולחן ערוך. שולחן ערוך, מובא בשולחן ערוך.
כל הקהל לוקים מלכות אחרי תפילת מנחה. אחרי תפילת מנחה של ערב יום כיפור, כל הקהל לוקים מלכות. שמתוך כך ייתן לליבו לשוב מעבירותיו שבידו. יכוון שאם עבר עליו ללא תעשה שבתורה, נתחייב מלכות, שיהיה זה נחשב כאילו לקה והתחפר לו. ב' ידע אדם שעניין המלכות סגולה גדולה היא להגן מן המקטרגים. כתב רבנו הפלא יועץ, ערך יום כיפור, ורבים, נראה, השם נוהגים ללכת ארבע, ללכות 40 מלכות עד כאן לשונו. ד' יש לקח רצועה של עגל, איך נותנים את המלכות? צריך רצועה של עגל, ויהיו תפורות באור החמור, שידע שור קנהו וחמור אבוס בעליו, אם צריך שיהיה בו רצועה של חמור כמו שהיה במלכות גמור, ומלכים בו בא אף על פי שאינה רחבה טפח, כיוון שאינו רק לזיכרון למלכות. יעשה הרצועה כתיקונה, וטוב שדיין ייתן למלכות. הנלכה יאמר וידוי על העוונות ויתחרט על מעשיו הרעים, יקבל עליו שלא לחזור על מעשיו הרעים, ואחרי כן יפשוט בגדיו העליונים, ויהיה ערום עד החגורה. ולא יהיה עומד ולא יושב, אלא נוטה, אלא מוטה ושוחה על ברכיו, פניו לצפון ואחוריו לדרום. ואדם אחר יסור את ידיו של הנלקה, הימנית על גבי השמאלית, על עמוד של עץ שהוא נטוי על הקיר. ויקוף ראשו בין זרועותיו, והמלכה אוחז ביד אחת את הרצועה, ובידו השנייה במרפק זרועו, באופן שלא יוכל לנטות ידו יותר מיד להכות בחוזקה. זין אמרו רבותינו, הטעם שפניו לצפון לפי שעיקר חטאיו של האדם, באים מחמת הממון, וכתוב, מצפון זהב יעתה. על כן מכניע את עצמו לעוד צד להודיע שמשם בא לו החטא. חטא, ונהגו שהנלקה אומר וידוי בשעה שנלקה, והמלכה אומר והוא יכול לכפר עבורם. שלוש פעמים שהם למתת תיבות כנגד למתת מלכות. הוא כנגד מה שחטא במחשבה ודיבור ומעשה. לכן מלכים אותו ג' פעמים. י' ג' ותם י' ג' לפי ש... ת' והוא רחום, הראשון יבכה בכתף שמאל, ובשני בכתף ימין, ובשלישי יכה באמצע כנגד החזה. זה יהיה כמו שקיבלנו את המזכורת. על הצדיקים, אפילו שזה טוב, ההלכות האלה זה טוב, קשה, כואב, אבל זה טוב. מצווה לפייס את חברו, א', עיצומו של יום מחפר על עבירות שבין אדם למקום. החברות שבין אדם לחברו אינו מחפר עד שירצה את חברו. אדם צריך לרצות את חברו. אם הוא לא רוצה את חברו, זה לא מספיק. כי ביום הזה יחפר אתכם, יתאר אתכם כל אחד, תודה לפני השם תתארו. לפני השם, היום הזה מחפר עליכם וממנו תתארו. ב', ימחול ויסלח לכל יהודי בערב יום הכיפורים. אדם צריך למחול ויסלח לכל יהודי בערב יום כיפור. ולא ייכנס חס ושלום עם לב שלא נקי על שום יהודי. אסור להיכנס ליום כיפור עם הלב לא נקי על אף יהודי בעולם. רבי חיים פלאג'י כתב במועד לכל חי, כתב דברים נוראים על מי שאינו מעביר שנאה מליבו ביום הכיפורים. מי שאינו מעביר שנאה מליבו ביום הכיפורים, אין תפילתו נשמעת ואינה מתקבלת, ויורד שנשמתו מערב רב, גזע בישה, והוא סימן מובהק בכל מעשיו לקולקלים, וכן כתב השלב בשם המקובלים. ג' גם אנשים ששונאים את האדם ומזיקים לו, אם הוא ימחל ויסלח להם, מן השמיים יוותרו וימחלו לו על כל עוונותיו, ויקפיד יתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. ד' כשמבקש מחברו מחילה, יבקש ממנו גם שיתפלל עבורו. מתי שאתה מבקש מחילה מהחבר, תגיד לחבר שלך לא רק שתסלח לי, אלא גם תתפלל עליי. המוחל עצמו מצווה עליו לעשות כן. ה' אם גזל או עונה את חברו, צריך קודם להשיב לו את הגזלה, או העושק אשר עשק, ואחר כך תבקש מחילה.
על אשר ציירו בכך וכך, על בעל הבית להשיב חוב או כנס שיש על אשתו. אדם קודם ישלם את החוב ואז יבקש סליחה. ואם יש לאישה של האדם חוב, אדם צריך לשלם גם את החוב של אשתו. ודרך הפיוס הוא לדבר בדברי ריצוי והכנעה, ולהראות כי אכן הוא מצטער על אשר ציירו. מכל מקום אין מחויב לעשות יותר מג' פעמים. אדם צריך לפעס את חברו שלוש פעמים. אם הוא לא מתפעס שלוש פעמים, אז אתה את שלך עשית. כבוד הרב. כמו ביוסף צדיק. בערב יום כיפור, בדרך כולם, זה לבקש אחד מהשני מכילה. מכילה וסליחה וכפרה. עכשיו, ממי מבקשים מכילה וסליחה וכפרה? ממי שלא פגענו בו. ממי שפגענו לא מבקשים סליחה. אבל השאלה היא, אם עכשיו לצורך העניין בן אדם מדבר על מישהו, ואותו בן אדם שדיברו, שאותו בן אדם דיבר עליו, הוא לא יודע. אוקיי? עכשיו, הוא רוצה לבקש ממנו סליחה. עכשיו, יכול לבוא לבקש ממנו סליחה, ולגידו, שמע, סליחה אם פגעתי וסליחה, ואותו בן אדם אומר, אני סולח לך מחול, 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 זה תופס, והוא לא יודע. עכשיו, אם אני אגיד לו שאני, שמע, אני רוצה לבקש סליחה, זה יכול להט אותו. שאלה אם... יוסף אמרנו בשם רבי אליעזר, בשם רבי יוני מסתמר, מתי שאדם עושה תשובה אמיתית על לשון הרע שהוא מתאדה, זה מתאדה, אנשים לא מאמינים בזה יותר. מי שהולך אמר, פלוני, פלוני גנב, ואדם הולך ועושה תשובה אמיתית על זה שהוא אמר שהוא גנב, כל מי ששמע או חשב לא מאמין בזה יותר. אז במיך צדיק, במיך אנחנו אוהבים אותך צדיק, לא חפים. בן אדם פגע בבן אדם. גידל אותו, גידף אותו, השפיל אותו ליד אנשים. ואותו בן אדם לא התחרט על זה, לא ביקש סליחה על זה. הבן אדם שפגעו בו, רוצה מאוד למחול על הבן אדם הזה. הוא לא בא להתנצל ולא כלום, איך? שמחה לו בלב. רק אם כבר בלב לא צריך להגיד. יגיד בפה, אני מוכן. אפילו שהוא לא בא לבקש סליחה ולא כלום. מוכן לכולם. במיכל, לפני יום כיפור, אדם יסלח, יעשה חשבון נפש הלילה עם עצמו מחר, ינקה את הלב שלו על כל מי שפגע בו, גם כל לילה, הרי אני מוכר לסולח כל מי שפגע. אדם צריך כל יום לנקות את השולחן, זה כמו מכונית שיש עליה הרבה דברים בבגאז'. היא כבדה, היא לא נוסעת מהר. מתי שיש לאדם הוא שונא את זה וכועס את זה, ויש לו עניינים עם כולם, זה כבד, זה לא רץ. אדם צריך לשחרר את הלב, אדם צריך לסלוח לכולם, למחול לכולם. שאין כלום עליו, כאילו, זה עבר. כן, מה יעשה? עדיין... גם ממך, יבקש מחילה, יבקש... יסלח לכולנו, חייב. על הצדיקים. גם אנשים ששונאים את האדם ומזיקים לו, אם הוא ימחל ויסלח להם, מן השמיים יוותרו וימחלו ויסלחו לו על כל העבירות שלו. אם גזל או עונה את חברו, צריך קודם להשיב הגזלה. אם מת האדם, אדם שמת, אשר חטא לו, צריך לקחת 10 אנשים, ללכת לבית החיים, לקבר שלו, ושם לחלוץ מן עליו, ויאמר בפניהם, חטאתי לשם ערכי ישראל, ולאדם הטמון כאן. והם ישיבו לו, מחו לך ג' פעמים. גזל מהרבים, אדם שגזל מהרבים, או מאדם פרטי ואינו מוצא אותו, אדם שגזל מהרבה אנשים ביחד, מהרבים, או ממישהו פרטי והוא לא יודע איפה האיש הזה הלך, יעשה צרכי ציבור, שעל ידי זה ייתכן לימי אותו הנגזל ממנו ויש בזה קצת כפרה. אדם שגזל את הרבים, אדם שגזל מישהו והמישהו הזה לא נמצא, יעשה צרכי ציבור, יקנה ספרי תורה, יקנה מקווה, יעשה בית כנסת, יעשה דבר שיש בזה צרכי ציבור, ואז יש לו כפרה על מה שהוא לקח לרבים. כשמסיים הסליחות האחרונות לפני יום כיפור, הגבאים יקנו מכספם מיני מתיקה לקהל, שאם חס ושלום ישתמשו בכסף של צדקה שהיה כפרת עוונות. יהוד, כל אדם ינשק ידי אביו ואמו בערב יום הכיפורים קודם שילך לבית הכנסת, לבקש מהם מחילה. בדבר זה הוא חיוב גדול על כל אדם, ומי שאינו עושה כן נקרא חוטא ומזלזל בכבוד אביו ואמו. ואם הבן שותה ולא ביקש, אז הם ייתנו לו מחילה, שיאמרו בפניהם, אנוכי מוכל לבני פלוני
על כל מה שחטא לי מחילה גמורה. וכן הבעל והאישה יבקשו מחילה זה מזה. וכן יבקש מרבו מחילה. י"א, כל אדם בבוא לבית הכנסת להתפלל ערבית בליל יום הכיפורים, קודם שיתחילו ערבית יאמר בינו לבין עצמו נוסח זה: הרי אני מוחל וסולח לכל אחד ואחד מישראל, בין איש בין אישה, בין קטן בין גדול, בין שחטא לי בממוני, בין שחטא לי בגופי, בין שחטא בכבודי, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין במזיד, בין בגלגול זה, בין בגלגולים אחרים, הרי אני מוחל להם מחילה שלמה מעתה ועד עולם. סעודה מפסקת בערב יום הכיפורים, קודם הצום יאכל סעודה מפסקת, דהיינו שאחריה הוא מפסיק לאכול, ויזהר מאוד בסעודה זו שלא יאכל דברים המחממים את הגוף כגון שום וכדומה, וכן מאכל חלב כדי שלא יבוא לידי קרי חס ושלום, וכן לא יאכל אכילה גסה כדי שלא יאש שבע ומתגאה כשמתפלל, וכן שלא יבוא לידי קלות ראש ושיחה בטלה. בית אבותינו ורבותינו היו נוהגים לפצוע על שתי לחמים מגונים בסעודה מפסקת. ג' בברכת המזון של סעודה מפסקת יכוון חזק ויבקש מהקדוש ברוך הוא פרנסה ברווח גדול. ברכת המזון האחרונה של סעודה מפסקת יש בה כוח גדול לענייני פרנסה. סדר הדלקת נרות, המנהג בכל תפוצות ישראל להדליק נר בערב יום הכיפורים, והאיש יכוון את הפתילה והנר כמו בשבת האישה תדליק. אף על פי שהדלקת נר יום הכיפורים ומנהג, נהגו גם לברך על ההדלקה, ולכן תברך להדליק נר של יום הכיפורים, ואם חל בשבת וכו'. בערב יום הכיפורים ידליק כל אדם נר, ויש נוהגים להדליק נר של שעבה. נתנו רמז בדבר, שעבה ראשי תיבות, הקיצו ורננו שוכני עפר. אם קבע נר שידליק אדם בערב יום הכיפורים, ידליק למוצאי יום הכיפורים. מאוד פוחדים מהנר. מאוד פוחדים מהנר. כל אחד ידליק נר כנגד כל ילד שלו. אדם יש לו 5 ילדים, כנגדו, כנגד אשתו, כנגד 5 ילדים. ואם מתחבא הנר, מוצא שבת מיד ידליק אותו מוצאי כיפור. לא טוב שנכבה נר של כיפור. אדם ישים אותו, אדם ישים את הנרות במקום שאין מזגן, שאין כלום, שהנר לא יתחבא. בבמיר היה מקפיד הקפדה קשה על הנרות, על כל אחד נר, והוא שואל זה של זה הנר, וזה של זה, נרות של שעבה. אז שעבה הקיצור לנו שוכני עפר, וביסוד צדיק, והוא חבר לכם לביסוד. חושבים שאנחנו רוצים שיהיה ברכת האדם, ברכת הבנים. ידע האדם שבשעה זו, לפני שהולך לבית הכנסת, צריך שיהיה עטוף בבגדים לבנים, בחרדת יום הדין, וזה הזמן הראוי לברך ברכת ותפילתו תתקבל באותה שעה. וכן יקפיד האדם בערב יום הקדוש זה להתברך לאנשים קדושים, יראי השם ובעלי מעשים. ב' קודם שילך לבית הכנסת, יברך את בניו בבחייה עצומה. וצריך שיעקר הברכה תהיה על ענייני שמיים. ג' יקפיד האדם להוכיח את בניו ברמז בתוך התפילה. בערב יום כיפור, אדם יברך את הילדים שלו. יהי רצון שלא תהיה גנב. כי בכל רבי רפאל, בתוך הברכה, יעקוץ את הילד ויגיד לו מה שצריך להגיד לו. ג' יקפיד האדם להוכיח את בניו ברמז טוב. ד' תיזהר האדם בכל ימות השנה לקבל ברכה מאבי ואמו, וביתר בערב יום הכיפורים. וידועים דברי רבותינו שכל הממלכה והמלכות של בני עשיו היא באה מכוח זה שעשיו יחשיב מאוד את ברכת אביו. ברכני גם אני אביו. על הבנים מנשק את ידי הוריהם, וטוב שהאב יניח את ידו על ראשו ויברך, מובא בזוהר הקדוש, אם רוצה אדם לברך את חברו או לבנו, יברך תחילה לקדוש ברוך הוא, ואחר כך יברך למי שברצונו לברך. ואם אינו מברך תחילה לקדוש ברוך הוא, אין מתקיימים ברכותיו. וכך כתב החידה, ולכן קודם שיברך לבנה בו לאחריו, יברך מוקדם לקדוש ברוך הוא. כלומר, יתברך שמו של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך יברך למי שרוצה. ברפאל, אם רוצים לברך אדם, אז אדם לא מיד יברך את האדם. לאדם קודם יברך את הקדוש ברוך הוא,
ואז יברך את האדם. כי אם מברכים יד את האדם, הברכה לא מתקבלת. אבל אם הוא קודם מברך את בעל שמו של הקדוש ברוך הוא, ואז מברך את האדם, אז הברכה מתקבלת. צדיק שנה טובה לרחה ולפשרה פועלים איתכם צדיק רבי משה, תודה רבה צדיק על הכל, אני אוהב אותך מאוד רבי משה מאוד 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 אבל גדולה, אנחנו שמחים שאתם איתנו בכיפור, תדעו עשיתם לי הרבה נחת השנה, הרבה נחת, הרבה הרבה הרבה. בלי דיבורים, בלי כלום, בפשטות, בענווה, בטוב. הרבה נחת, הרבה הרבה. אנחנו יודעים מהלקוחות. כל ה... זה לא דברים מובנים מאליהם, ובעזרת השם יהיה לכם ברכה וכל הטוב, כל הטוב. אמן. אמן. רבי שמעון. אבל זה חוף שלא שילמתי, כבוד הרב, אבל סתם קופץ, כן. למה אני לא יודע... אשריכם צדיקים. רציתי לראות שזה באמת בידי בן אדם רציני, שיקח את זה כמו שצריך, כבוד הרב. עכשיו, שנתת... לראות אם צדיק, זה... הנה, אז נשאר לנו חוב רק מהמם. אמרתי לו, אנחנו נשיג את זה גם ונגמור את זה. עמיק ואמר רבי רפאל. אספו עכשיו 1,000 ספרים מהכותל המערבי לכיפור. אספו עכשיו? ישנם בניינים עם כמה צדיקים, אספו שמות של אנשים שיקראו ספר דברים יום כיפור ולכותל. אנחנו רוצים להגיע ל-22,000 שקוראים כל שבת. יש לנו כבר 10,000 כמעט. בבירופים כמה יש כבר? אתם חושבים יש 10,000? 10,000 עדיין. תדעו צדיקים שמתי שנעבור 22,000 זה יהיה ישועה גדולה ומישהו כבר יגיד לנו איך, איך שוברים את ה-22,000 הספר המחודק הזה זה חזק אבל אור, אנחנו, זה טוב, כן, זה חזק מאוד ושיה יעשו את זה הרב אמר את זה ספר דברים עם פירוש התחלנו צדיק, עשינו שתי פרשות ולא המשכנו צדיק שלוש פרשות הלקוחות על יוסף. שאני אתן לך כוח לסיים. לסיים את כל התורה והשאר זה את הכל של... כך הרבה זמן. עד 110 מטרש. אז 1,000 ספר דברים. ואתם כמה עוד תעשו? יום כיפור. תשתדלו את הרפאל. עוד הרב. תדעו שרפאל בונה מנשמה טהורה. נשמה טהורה, נשמה טוב, צדיק, השם ישמור אותו. אמן. אמן. מרבי יוסף צדיק. שמענו משהו שממש יש את 10 ימי תשובה. צריך איזשהו, איזה רגע שאתה יודע, יתפוס אותך וייתן לך כאילו את ה... יחיץ אותך למצב של תשובה. זה לא קל להחליט להיות בתשובה או לחזור בתשובה. שמענו איזשהו... לא רעיון, איזשהו מהלך יפה, שממש כאילו נתן לנו ככה להתעורר. בראש השנה הצדיקים נחתמים לחיים, ורשעים נחתמים למתים, ובינוניים עומדים ותלויים עד יום הכיפורים. או לחיים או למיתה, אבל הם בינוניים, זאת אומרת, למה למיתה? כאילו, בינוני, זה כהבדל הוא מצווה אחת, זאת אומרת, יכול להימא להיות מצווה אחת כאילו במוסניים, אז יכול להיות צדיק ו... אז בינוני, אז שמענו ש...
יש איזשהו, הקבילו איזשהו סיפור שזה היה, היה לאיזה צדיק גדול, לא זוכר את השם שלו, איזשהו ויכוח עם הקצב של העיר, ואז הקצב לא בביקש ממנו סליחה, אז הוא הלך לבקש ממנו סליחה. ואז אני אקצר את זה, ואז למעשה הוא לא, והוא ביזה אותו, והוא וקפץ לו איזשהו גורגרת והרג אותו. כן. אז בהגבלה שמעתי על זה, למה בינוניים עומדים ותלויים בין המוות לחיים ויכולים להגיע גם למיטה למרות שהם בינוניים? כי בעשרת ימי התשובה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא באנו, הוא בא אלינו לבקש, הוא בא אלינו, ואם אנחנו לא מבקשים סליחה, אז ההקפדה היא... כי אין... וזה עשה לנו ככה, זה לא אנחנו, אבל זה כאילו גרם לנו בחיים האלה, אתה יודע, אתה... ברוך השם, חזק. ביוסף צדיק צריך לדעת שכל מה שיקרה לאדם שנה הבאה, הכל, זה מחר נחתם. נחתם. ראש השנה זה היה כתיבה, תחילת המשפט. מחר זה יום הכיפורים, זה נחתם, ובהושענא רבה, שמחת תורה, ערב שמחת תורה, המלאכים מתחילים לצאת, תתחיל לבצע את המשימות. יוצאים הווטסאפ. מחר, זהו. מחר הקדוש ברוך הוא, מה יהיה לאדם, איך יהיה לאדם, כמה אדם ירוויח, כמה אדם יפסיד, מה יהיה אדם במשך השנה, כל מה שאדם עובר זה יום כיפור. מה? פרנסה, חיים, חתונה, לא חתונה, בעיות, לא בעיות, הכל, הכל, הכל יום כיפור. זה המשפט, המשפט. זה המשפט, המשפט. יום כיפור זה המשפט. יום כיפור זה המשפט, זה פחד. תראו איך כל העולם בימה וחרדה. אין, משפט. הקדוש ברוך הוא כל... תראו באמריקה, יום אחד בשנה הבורסה של אמריקה לא עובדת, כן? יום כיפור. לא עובדת. וכל הגויים, כמה שהם תאווה, ביום כיפור לא עובדת. זה כמחול, לקחו בעולם את היום הזה, אמריקה, הבורסה של אמריקה, מה, בשביל אמריקה, כסף זה... יום כיפור לא עובד, סוגרים, כלום. מצד שני, אחי, מצד שני, כבוד רב, כל יום כיפור, כל בימים האלה, בעצם המשיקה יש לנו חדש, כבוד רב. סדרתי, זה התאריך. אמרנו פעם על הסבא, הסבא מפשיסחה, והסבא מפשיסחה אנחנו חושבים, הסבא מאנפולי. כן, כל פעם שיש מספר. יום אחד יראו לו איזה מכונה חדשה שהוציאו בלונדון, הוא אמר להם, אז איזה רב עשה איזה חידוש. זה כנגד זה, וכל פעם שמשהו חדש יוצא, מתי שיצא ספר דברים, בטח יצא איזה משהו. תשימו לב צדיק, כל פעם שאתם רואים דבר של ליצנות, אתם עושים ככה עם הכובע. למה? באמת, הרבה שנים לא היה בייצור, ופתאום הוציאו אותו ועשה את הדבר. את מה? סמסונג. מה? מה? מכשיר דגל שלו. לא תשמעו. זה הרב. כמו עושה צדיק. אפשר לבקש מפה בקומיוס לארץ מגול להעלות אותנו במעלית ביום כיפור? ישנו פה בישיבה צדיק. כמו לוי צדיק, כמו שלוי צדיק, אומרים אותך. איפה דוד אביטל? דוד אביטל, איפה? עוזר איפה פה גם, עם הצלחה וברכה. אמן. בבקשה צדיקים, דוד יהיה לכם ברכה והצלחה. אמן. תודה רבה לכולם. יש פתרות? תעשו לנו אנשים בחוץ, תעשו הכל בחוץ, תעשו לנו קצת. קשה לנו לקום, אנחנו רוצים שכולם ישבו. לשבת, לשבת צדיקים, לשבת ברקום. תודה רבה, מה אתה עושה? לשבת. לשבת, לשבת. השפע של שבת.